ערב טוב, נתחיל כעת את השיעור, אולי האחרון בסדרת צדיקים שהכרתי, נחתום בדבר של ברכה במורנו ורבנו, הצדיק הגדול, שכמה שהיה ניכר, היה נסתר. רבי ציון ברכה, זכותו יגן עלינו. הנה התמונה שלו. אני לא יודע איך להתחיל, איך לסיים עם גדול זה, כי נכון שהכרתי אותו, אבל אי אפשר להגיד שמכירים אנשים צדיקים. הכרה שלנו, כמה שהיא תהיה, היא שטחית מאוד. אפשר לספר כמה מופתים ומעשיות עליהם, אבל באמת שהמופתים שמספרים עליהם והמעשיות זה לא הם. זה אולי צורה אחת מ-70 פנים שיש לתורה ויש גם להם. הם זה הקדושה, הם זה הטהרה, הם זה הדבקות שלהם עם הבורא יתברך. זה הם. כספיחים של זה, זה קצת מעשים שאנחנו ראינו או שמענו שנעשו איתם. וגם את זה, מה שבאמת נעשה איתם, אנחנו לא יודעים, אחד פה, אחד שם, מה שנראה לפני כמה אחדים שסיפרו את זה, או שבעצמנו ראינו. הגדלות לא נמדדת לפי מספר הסיפורים שקורה איתם, לא נמדדת לפי המבט והמידה שיש לנו כבני אדם. היא נמדדת לפי האדם כלפי שמיים, כלפי ערכו בשמיים, וכלפי אהבת הקדוש ברוך הוא אליו ואהבת שמיים אליו. בדרך כלל יש נשמות שנגזר עליהם לבוא בתור יתומים לעולם. אלה נשמות שהם צריכים מהרגע הראשון לדעת שיש להם רק אב אחד שבשמיים, לא גם אבא פה למטה. אלה בדרך כלל נשמות של גדולות מאוד, ולא משנה אם הם נולדו בתור חילונים או בתור דתיים, המשקל של הנשמה לא נמדדת לפי ההורים שלו ולפי המקום שהוא נולד, לפי הערך האמיתי שלה. יכולה להיות נשמה גדולה מאוד שנולדה בקיבוץ חילוני רחוק מהכל. זה לא מראה את ערך הנשמה, את פחיתותה או גדולתה. זה רק מראה מאיפה היא צריכה להתחיל את התיקון שלה בעולם הזה. יכולה להיות נשמה גדולה שטעתה באחד הגלגולים במעשים שלה, במקום גלגולים נהיה קלקולים, והיא צריכה כעת לתקן מהשורש מתחילה ולהיוולד בקיבוץ חילוני. ויש נשמה שיכולה להיוולד במשפחה צדקת, והיא בדרגה נמוכה יותר, אבל גם היא צריכה כל אחת את הדרכתה שלה, לא המקום שהאדם נולד מראה על טיב הנשמה ועל גודל הנשמה שלו. ברור שגם יש הרבה השפעה לסביבה ולחברה, וכשאדם עם נשמה גדולה ונולד במקום גדול, יש סיכויים יותר גדולים שימצא את התקוות שבשמיים תלו בו, שבשבילהם הוא בא לעולם. כשאנחנו מדברים על חכם ציון ברכה עליו השלום, אני צריך להסביר, הוא נולד יתום, אבל לא רק יתום מאבא, שכשאמו הייתה בהיריון אביו נפטר עליו, אלא גם לאמא שהייתה סומה, לא רואה בעיניים. וביטול שכזה לגדול, ולמצא את עצמו. מדוע? הנסתרות להשם אלוהינו. אבל כשילד גדל בלי אבא, הוא יודע שהוא צריך לפנות רק לאבא שבשמיים. אין לו עוד אבא גשמי פה למטה שדרכו יקבל מהאבא העליון. אלה נשמות שהם צריכים מהרגע הראשון. הם רוצים או לא רוצים, הם יודעים. לי אין אבא גשמי. והימה. עכשיו, לפי דרגתו, הוא יודע או לפנות לדודים, למשפחה וזה במקומם, או שהוא יודע שיש בורא לעולם שהוא פונה רק אליו.
וכל אלה מסכנים שלא גדלו במקום שכזה, ולא ידעו את זה, לא הכירו את מי שאמר היה העולם, זה בעיה אחרת. זה גם היה חלק מהתיקון שלהם להתחיל ולהכיר אותו מצד עצמם. אבל אלה שגדלו במבירה של תורה ויראת שמיים, מיד נתנו את עיניהם בבורא עולם, כמו שהיה חכם ציון תמיד רגיל להגיד את הפסוק הזה בפיו, עליך נסמכתי מרחם, מבטן אמי אליאתה. הוא גדל במקום שטוב מאוד הכירו את מי שאמר והיה העולם, וגם הוא שמע והכיר אותו, וידע שרק עליו מבטחו. אחד כזה שמבטחו בשם יותר, המיצוי של המידות שלו להגיע לדרגה גבוהה גדולות יותר. אנחנו מוצאים את זה אצל אביי. אביי שמו לא היה אביי, שמו היה נחמני. הוא נקרא אביי בגלל שהיה יתום מאביו ומאמו ביחד. כשאמו הייתה בהיריון אביו נפטר, כשאמו ילדה אותו היא נפטרה. הוא גדל יתום עגול, הוא גדל בבית דודו, רבה. רבה בר נחמני היה דודו שגידל אותו, אח אביו. והוא נקרא נחמני. אבל דודו קרא לו שם אביי משתי סיבות. קודם כל זה היה על שם אביו, רבה בר נחמני, וגם הבן נקרא על שם האבא שלו, אז הוא לא רצה לקרוא בשמו, אז הוא קרא לו אביי. דבר שני, זה ראשי תיבות של הפסוק, אשר בך ירוחם יתום. היתום הוא מתנחם רק בבורא. אין לו בני אדם פה שיוכל לסמוך עליהם. כשהכוח העיקרי של בן אדם זה אביו, ואביו לא נמצא לידו, הוא פונה רק לאבא שבשמיים. ביטול שכזה גדל גם כחכם ציון ברכה. האימא, למרות שהיא הייתה סומה, ניסתה להשפיע עליו כמה שיותר את החינוך הנכון, את הדרך הנכונה לגדל אותו בדרך של תורה ויראת שמיים. ופה אנחנו צריכים לדעת שהכוח של האישה הרבה יותר גדול משל הבעל. הגמרא מסכת ברכות דף י"ז אומרת שגדולה הבטחה שהבטיח הקדוש ברוך הוא לנשים יותר ממה שהבטיח לגברים. הקדוש ברוך הוא קורא לנשים בשם נשים שאננות. לשון שאנן זה לשון שרק אדם שהגיע לדרגות גבוהות בעולם הבא יכול להיקרא בזה. זה סוד של ארבעה הפנים של המרכבה שנקרא אלפי שנען, אדוני בם סיני בקודש. הנשים מתחברות עד מקום כל כך גבוה. למעלה דרגת הנשים בגן עדן גדולה יותר משל הגברים. עד כדי כך שהתלמידי החכמים הגדולים, הנשים שלהם יושבות לפניהם, הם עטרה על ראשם. זה סוד גדול בכתבי הארי, על הפסוק שאומר, צדיקים, על מה שאומר רבותינו, שבעולם הבא צדיקים יושבים ועטרותיהם וראשיהם, מסביר בן מורי שעטרותיהם, זה סוד העטרה. כמו שלגבר יש ברית ויש עטרה. העטרה היא בחינת המלכות, ככה עטרותיהם גם כן הכתר, כתר מלכות. תמיד, מה זה עטרה? עטרה זה לשון של כתר מלכות. והכתר מלכות של הגבר זה אשתו. ולמה? בגלל שהיא אפשרה לו להיות תלמיד חכם. בגלל שהיא אפשרה לו. לא משנה אם זאת אמו או אשתו. שתיהן זוכות, כמו שאומרת הגמרא, הנה נשה במאי זכיין, שם במסכת ברכות דף י"ז, שואלת הגמרא, הנשים במה זכו להבטחה כל כך גדולה? הרי הן לא עוסקות בתורה. בכך שהן התנויה בנה היו וגברה היו. הם נותנים מאפשרות לבעל ללכת ללמוד. לא מעכבת אותו, תבוא תעזוב בבית, תעבור ככה, תלך תלמד. אתה תעשה את הקשר שלך עם הבורא, אני אקבל את האחוזים שלי דרכך ממנו. היא המשקיעה והוא המוציא את זה לפועל. לפעמים כשהמשקיע משקיע סכום גדול, הוא מקבל יותר אחוזים מאשר מי שעובד בכסף. ופה האישה מקריבה את חייה שבעלה יישב ויעסוק בתורה, והכל על הראש שלה, כל הבית וכל העניינים כולם, אפילו הפרנסה עליה,
חינוך הילדים עליה וטיפול הילדים הכל עליה, הבעל שישב ויעסוק בתורה, ההשקעה שלה היא יותר גדולה מאשר מה שהוא מבצע בלימוד התורה. אפילו שיהיה גאון עצום וזכה רבים, כמה שהוא עושה, שכרה גדול יותר. וכל אישה, לפי החלק שהיא נותנת לבעלה ללמוד, שהיא מכנה שהוא יושב ויעסוק בתורה יותר על חשבון דברי הבית, ככה ערכה גדול בלימוד שהוא לומד. השכר שלה שהיא מקבלת, האחוזים שלה גדולים יותר. אומרת הגמרא, כששולחים את הבעל ללמוד או את הילדים ללמוד תורה, כשהאימא קמה בבוקר, שולחת את הבן שלה לעסוק בתורה, כשהבן הזה גודל בתורה, כל התורה שהוא לומד בתור ילד, שמפי עוללים יונקים מסת העוז, וכל מה שאחר כך יגדל ויעסוק בתורה, האימא הזאת השקיעה. היא תקבל את ההשקעה שלה עד האחוז האחרון כל מה שמגיע לה. לכן למעלה הנשים דרגתן גדולות משל הגברים בשביל הדברים האלה. גם האימא הזאת זכתה לגדל יהלום כזה גדול, בתנאים לא תנאים, ואין ספק שההשפעה של האימא גרמה הרבה לצמיחה שלו ולגדלות שלו. הילד מדד עצמו היה מחפש את הבורא, הוא גדל בארם צובה, בחלב. פה אני צריך להסביר לכם קודם קצת על חלב, אולי פעם אני אתן שיעור שלם על כל תפוצות הגולה והיהודים איפה גלו, אבל כמו שאני חושב להמשיך את השיעורים עם מאות צדיקים שהכרתי, שכבר כמה הכרתי, הכרתי עוד צדיקים הרבה, אבל אין לי מה לספר עליהם, הכרתי אותם, אני יכול לספר סיפור אחד על כל אחד או שניים. אבל כבר חלק מהם אני שילבתי והוא השלב בסיפורים אחרים, לא אפשר לתת עליהם שיעור שלם. אבל אני מתכונן לתת בעזרת השם שיעורים בתור צדיקים בדורות שעברו. ואז ניכנס לגדלות של כל מיני צדיקים ונראה ונלמד מהם. רק אני דבר אחד מבטיח, שאני לא לכל מעשה שכתוב בספרים אני אתייחס. אני לא הולך להפך את עצמי כעת פה לספר סיפורים, אלה רק מעשיות שאני יודע או שאני מכיר בכותבים שהם היו באמת נאמנים וישרים ולא חיו בדמיונות, וסיפורים של שהם מקורם בחצאי מילים שנכונים, הרבה מילים שלא מדויקים בפנים. אני אשתדל להקפיד כמה שיותר ויותר שהסיפורים יהיו אותנטיים ונכונים. על כל פנים, אני אתחיל כבר עכשיו קצת לדבר על חלב. כשאנחנו אומרים סוריה, בגמרא מוזכרת סוריה הרבה, סוריה זה הכוונה לחלב. סוריה של ימינו, חלק גדול ממנה זה לא סוריה. חלק גדול ממנה זו ארץ ישראל שכבש משה רבנו. יש לה כל דיני ארץ ישראל, מה שנקרא עבר הירדן. חלק גדול מירדן וחלק גדול מסוריה הם כאלה. ירדן כוללת היום גם כן את ארצות עמון ומואב ואדום, שזה לא שייך לארץ ישראל כרגע עד שיבוא משיח, וזה יהיה שייך לעם ישראל. זה הקני הכניזי והקדמוני שהבטיח השם לאברהם כשיבוא משיח. אבל יש שם גם חלקים גדולים שכבש משה רבנו בעבר הירדן, שזה כל ארצות סיחון ואוג. אז בדרך כלל ארצות סיחון ואוג הם כוללים גם כן את כל סוריה של ימינו, את רוב סוריה של ימינו. אבל סוריה המקורית שהייתה אז, כבר מזמן דוד המלך נפתחה שם קהילה, עוד לפני הגלות ולפני הכל. כשדוד המלך הגיע לסוריה הוא כבש אותה. כמו שאנחנו רואים אפילו בתהילים, בהצותו את ארם נעליים ואת ארם צובה. משה רבינו, דוד המלך כבש את ארם צובה, וישב שם כבר יהודים, בתור חלק מארץ ישראל. ולחלב, שעכשיו היא מופיעה הרבה בחדשות, עם כל הסביבה שלה, יש דין של 50% ארץ ישראל. היא דומה בכמה דברים לארץ ישראל וכמה דברים לחוץ לארץ. בגלל שדוד המלך כבש אותה לפני שיכבוש את ארץ ישראל כולה, לא נתנו לדין ארץ ישראל מושלמת, אלא דין של חלק מקדושת ארץ ישראל. היא בכל זאת, יש בה הרבה מצוות והרבה עניינים של ארץ ישראל שאין בהרבה מדינות אחרות, ארצות אחרות. גם יש שם בית הכנסת
שבנה אותו יואב בן צרויה, כבר בזמן דוד המלך, הוא היה עשה צבאו ובנה שם. ויש שם מסורת מהזמן דוד המלך של יהודים שגרו בה וכולם כמובן, אז כך שגם בזמן הגלויות, שם המקום לא נפגע על ידי חורבן בית המקדש וגלויות, כי כבר היהודים ששבו ישבו שם, ישבו שם כבר מבוססים, ישבו שם לא בגדר גולים ונעים, אלא בגדר תושבי המקום. אז התורה שם רבתה, החסידות שם גדלה, וידוע שארם צובע הייתה אחת המקומות ששם היו גדולי גדולי התורה בכל הדורות. גם כל הניקוד העברי שלנו, כל הטעמים שלנו, כל התנ"ך שלנו במתכונתו הנוכחית, הוא בא לנו מארם צובע. זה ידוע בתור הכתר של ארם צובע, זה תנ"ך שעל פי זה הגיע הרמב״ם ופסק את חותיו איך כותבים ספר תורה. זה על פי בן אשר. בן אשר היה ספרו, הוא היה בטבריה אמנם, אבל ספרו הגיע לארם צובע, ומשם עד היום יש חלקים ממנו שנמצאים פה כעת בארץ ישראל שהגיעו בדרך לא דרך. על כל פנים, גדולי חלב היו עצומים. אני חייב פה להזכיר את אחד מהם, שזה רבי אברהם רפול, כשהיה אחד מהרבותיי, לא אגיד לו מורה שקבוע, אבל הרבה למדתי ממנו יותר מאשר מהרבה מורים אחרים. הוא היה מגיע כל יום בצהריים לפורת יוסף, יושב חצי שעה על חשבון השיעורים ונותן לנו מעשיות וסיפורים ומוסרים על כל ההתנהגות שלנו, על כל העתיד שלפנינו בתור נערים צעירים. זה היה חשוב מאוד שהשפיע עלינו רבות. הוא סיפר לנו רבות על גדולי הדורות, בפרט על רבני ארם צובע, שהוא בעצמו נמנה על אחד מהם. הוא היה אדם גדול מאוד, היה אדם קדוש. לספר עליו, אני אין לי הרבה סיפורים כדי לספר שעות על שעות, אבל הכרתי איתו הרבה סיפורים. הוא היה גאון עצום, היה בעל קדושה נפלאה מאוד. כבר סיפרתי לכם כמה פעמים. כשהספידו אותו מפטרתו, אמרו שהוא היה בוכה כל חייו, שעד גיל 12 הוא לא ידע שלפי הזוהר לא טוב לאדם, אסור לאדם להסתכל על הברית שלו. עד כדי כך קדושת העיניים. שגם כן על גופו לא הסתכל על מקום הברית. והוא לא ידע את זה, ובתור ילד עד גיל 12 הוא הסתכל על הברית שלו, אז היה מוחה כל החיים. פלא פלאים, נוראי נוראות, על מה בן אדם יושב מוחה כל החיים ומתאונן. לא על דבר שהוא בגדר חס ושלום, פגם ברית או משהו, או פגם עיניים בהסתכלות חיצונית חס ושלום. אלא שלא לא ידע, עד גיל 12, לא יותר, לא ידע להישמר משמירה להסתכל על הברית שלו. אוי לנו, איפה אנחנו נמצאים. הגדולים האלה מחייבים אותנו מה נעשה, מה נענה כשנגיע למעלה, ואנחנו בר מינן. מה נענה? מה נענה על שמירת הברית ועל תיקון העיניים שלנו? עד איפה אדם יכול להגיע בקדושה בשביל זה? כשהוא הזכין, הוא היה פעם אחת שבוקר אחד יום חמישי התעורר ולא רואה בעיניים. קרא לי בנו יוסף, אמר לו, שמע, אני לא רואה בעיניים, תגיד לי, מה קרה היום? העונן היום יותר מדי? אומר לו, לא, השמש זורחת. אבל, אומר, אני לא רואה. אמר לו, כנראה יש פגם בעיניים, הוא הולך לרופא. אומר לו, בשביל מה רופא? אתה לא רואה. אומר, לא אמרה הגמרא, כל אדם שיש לו בעיה בעיניים, בליל שבת, בקידוש, הסתכל על היין ונפתחים לו העיניים, וחוזר לו הראייה. מחר בערב, ליל שבת, נעשה קידוש, הכל יחזור, בשביל מה צריך רופא? רגוע, שלב, אמר את המילים האלה, וכך היה. לא ראה יומים, היה סומה לגמרי. הגיע הקידוש, מזג את הקידוש, לקח את הכוס לידו, הביט בקידוש, נפתחו לו הראייה, חזר לראות כאחד האדם בשלמות. חיו את התורה, התורה החייתה אותם כמו שהם חיו אותה בדיוק. נפש עמל, עמלה לו, אמרו רבותינו שזה הכוונה, האדם שעמל בתורה, התורה עמלת בשבילו גם כן. הוא סיפר לנו על ארם צובע, על גדולי התורה שם, רבי אברהם אנטבי, ועל רבי מרדכי לבטון, ועל עוד ועוד. אני בהמשך עוד אני צריך עוד להזכיר אותם בקשר עניין הבקשות, שתכף, שקשורים גם כן לחכם ציון ברכה, כמו שאני אמשיך. אבל הרב רפול סיפר לנו גם כן פעם אחת, שאביו,
היה גר בעיר העתיקה בירושלים, והיו עניים מרודים, לא היה להם כסף לכלום. ערב פסח הגיע, יום לפני פסח. יום לפני פסח עוד אין לו כלום בבית, לא מצות ולא יין ולא שום דבר. אשתו אומרת לו, מחר בלילה הסדר, מה נעשה? אמר לה, אני דואג לקדוש ברוך הוא, הוא צריך לדאוג לי, אני יודע שהוא סומך עליו, אני סומך עליו. אני בטוח שמחר הוא ימציא לנו את הכל. את כל הקערה עם כל מה שצריך בפנים בשפע גדול, כולל הבשר והדגים, אל תדאגי. אני שם מבטחי בהשם. הגיע הלילה של בדיקת חמץ. אין לו אפילו חמץ לבדוק, את כל החמץ כבר אכלו אותו. לא היה מה לאכול, בקושי היה מעט פירורים של אוכל, כבר אכלו אותם. אבל יש מצווה בדיקת חמץ. הוא לוקח את הנר והולך לבדוק. היום בדיקת חמץ היא לא כל כך קשה, כי הקירות שלנו הם כולם לא רק עם טיח, אלא אפילו עם סיד וצבעים. אבל בעיר העתיקה בירושלים לא היה ככה. אני עוד זוכר את הבתים שם, שבפנים הקירות היו אבנים אחד על השני, בלי טיח. אבן על אבן ירושלמי בנויים הקירות, ובין הסדקים יש את הבוץ שהתפס אותם, עפר שהדביק אותם. ובהרבה מקומות העפר היה יורד במשך הזמן, והיה שם נקבים נקבים חלולים חלולים. ככה גרו. גם ביתו היה מהבתים האלה, שם בעיר העתיקה, שהקירות היו כאלה. הוא יושב כעת, ועושה בדיקת חמץ, צריך במקרה כזה לבדוק גם כן את כל הסדקים שבתוך הקיר. בדרך כלל כשיש סדק בקיר, אדם פעמים מכניס עוגיה שם. עוד מעט הוא ייקח אותו, בינתיים שוכח אותו, בפסח יכול למצוא אותם את העוגיה. אז אדם שבבדיקת חמץ שיש לו קירות עם סדקים רחבים, שאפשר להכניס שם דברים, חייב לעשות בדיקה לכל סדק וסדק. הוא לוקח את הנר והולך כעת לבקש בסדקים, לחפש בחורים. פתאום הוא מוצא בחור אחד סכום כסף, שקית עם כסף. זה בתוך הבית, זה לא מבחוץ, לא הכניסו את זה מבחוץ, החורים לא היו חלולים עד הצד החיצוני. הצד החיצוני היה כוחלה, היו עושים שם, כדי שהגשם לא ייכנס, היו עושים סתימה של מלט. כל החורים היו בצד הפנימי של הבית. אז הם, ברור שהכסף הזה לא היה שם, החורים האלה, הוא הכיר אותם יותר טוב מה שהכיר את רחובות ירושלים. הוא גר שם. ובכל זאת, פתאום השמיים הזמינו לו שם, הוא מוצא שם שקית עם כמה לירות זהב. בבוקר כבר היה לו את המצות והכל, בשפע, לכל החג, השתבח שמו בורא עולם. זה סיפר לנו חמה ואפולה על אביו. וככה הוא גדל עם אבא זה שגודל עם ביטחון כזה, גדלים בנים שכאלה. על כל פנים, בעיירה שכזאת של חלב, ששם היו גדולי עולם מסתובבים שם, והיו, עסק התורה שם היה הדבר הכי מכובד בעולם. שם ידעו לכבד את בני התורה, וכל מי שגדל אהב תורה וחיפש תורה, וזה היה חלק מנפשו. לגדול במצב שכזה, ילד כזה שישב בבית המדרש כל הזמן מילדותו, ועסק בתורה, התגעגע לארץ ישראל. החליט שהוא רוצה לעלות לארץ ישראל. כבר בצעירות שלו, הוא עלה לתל אביב, שהייתה אז מקום חדש ועוד קלטה עולים. אחרי תקופה קטנה שם, הוא נסע לשבת אחת לדודתו בירושלים, שהזמינה אותו לשבת, הוא רק נכנס לירושלים, התאהב בה, לא יצא יותר ממנה. על המקום נשאר שם בתור בחור צעיר, והתחיל לעסוק בתורה, וגר בתנאים לא תנאים, העיקר לעסוק בתורה, והפך להיות, כמו שהתורה אומרת, התנא אומר לנו, עשה תורתך קבע ומחתך ארעי. אדם צריך גם כן, טוב תלמוד תורה עם דרך ארץ. אדם צריך לעסוק בפרנסה, אבל לא לקבוע את הפרנסה שזה יהיה המוטו העיקרי שלו בחיים, והתורה רק משהו תוספת ככה, אלא ההפך.
התורה היא העיקר, המלאכה היא עראי. צריך אדם פרנסה בשביל לחיות, של הדברים המינימליים לצורכי העולם הזה, והשאר לעולם הבא. זה לימוד תורה. אז גם הוא הפך את זה, בתחילה היה ירקן במחנה יהודה, אחר כך הפך להיות דבר בדואר הטורקי. ויש קצת סיפורים מעניינים איתו על אותם ימים גם כן. כשהתנא אמר, עשה תורתך קבע מלאכתך עראי, הוא רצה שנבין דבר אחד, שכל העולם הזה הוא עראי. זו תחנת מעבר. ימי חיינו והיום 70 שנה ומגבולות 80 שנה, אומר דוד, אומר משה רבנו, בתהילים. זה הכל. אם אדם יחיה אפילו 90 או 100 או 200, זה נכלל בתוך ה-80 שנה. יכול לחיות גם 100, 100 וכמה. יכול לחיות עד 200 שנה, כן? בימינו, בדרך כלל, אנשים לא מגיעים אפילו, הלוואי הם מגיעים ל-100, 100 וכמה, 120, 130. בודדים מגיעים. על כל פנים, גם אדם שחי 1,000 שנה, זה נראה לו כמו 10 דקות. הוא לא רוצה למות. מרגיש את, את יום אתמול כמו אתמול קרה. לפני 20 שנה או 50 שנה כמו אתמול. החיים הם כל כך קצרים, ימינו כצל עובר, כמו צל שעובר של ציפור הפורח באוויר. היה ואיננו. ככה כל אדם רואה את החיים שלו. אתמול עוד רצנו ברחובות, שיחקנו בולות, והיום אנחנו כבר מגדלים נכדים. ככה זה. זה המצב. אנחנו פה עראי. אדם צריך לדעת את זה. בתחנת מעבר לא מתפנקים על חדר שינה, ולא מתפנקים על האוכל. אוכלים סנדוויץ' שבא, ישנים אפילו על המזוודה. בבית הנתיבות, על הקרקע או על ספסל עד שיגיע המטוס לאמרי. ככה הסתכלו אבותינו ורבותינו על החיים בעולם הזה, כעל תחנת מעבר שהכל זמני, ועל דבר זמני לא משקיעים הרבה. רק טיפש מבזבז את כל כספו בתחנת מעבר. כשהוא מגיע ליעד העיקרי כבר אין לו כלום, מבזבז את הכל. מה עשית? אני המשלתי זה פעם למשל לשני בני אדם ישראלים שקיבלו הודעה שהם העובד המצטיין, זכו בעובד המצטיין ונותנים להם כרטיס טיסה לאמריקה פלוס חדר מלון שם על חשבון המפעל. מלון וארוחות מינימליות על חשבון המפעל, השאר מה שרצו יעשו הם בשלהם, מה שיש להם, חודש אחד באמריקה, מגיע להם עובדים מצטיינים. אחד, הוא ידע צרפתית טוב, הוא נולד להורים שדברים צרפתית, אבל שניהם לא ידעו אנגלית. מילה אחת. זה שידע צרפתית לא עניין אותו בכלל, לא אנגלית ולא כלום. נסתדר, נגיע נסתדר, יהיה בסדר. השני היה יותר רציני. החליט, אני צריך לנסוע לאמריקה לחודש, אני צריך לדעת מה קורה שם. איזה שפה הם אומרים שם אנגלית? אני צריך לדעת, חודש שלם אני שם, אני אלך אילם, אני צריך לדעת לדבר. כאן היה לו מילון של שפות, והתחיל ללמוד. יש, נו, שיחון מה שנקרא, שיחון עברי-אנגלי. התחיל ללמוד לאט לאט מילים, לצרף מילים, לחבר אותם, להתרגל אל השפה, משך חודש יש לו זמן להתכונן גם כן, להתרגל אל השפה. בערב בא החבר שאומר לו, בוא נלך קצת את העיר, אומר לו, מה אתה משוגע? נוסעים לאמריקה, צריכים להתכונן. מה להתכונן? נגיע, נסתדר, מה אתה חושב? אנחנו חדשים, אנחנו תינוקים, אנחנו נסתדר, אומר לו, לא אדוני. אני הולך, אני צריך להתכונן. אני מערבים כבר לא הולך יותר את העיר. אני יושב על המילון, אני צריך ללמוד את השפה. אחרי שלמד שפה הוא גם כן צריך לדעת מה עושים שם. מתברר לו שם השקלים לא הולך. שם השקלים זה שקרים. אדם שרוצה הולך עם דולרים קונה. אין דולרים, אין כלום.
תבוא שם לבעל מכולת, תגיד לו, קח כסף ישראלי, תן לי לאכול, לזרוק אותך מהמדרגות. אני צריך גם שם להתרגל, להסתדר. החליט שהוא כעת מתחיל גם כן לחסוך בכסף, נהיה פתאום קמצן. לוקח כסף, במקום הקשב כעת לבזבז ודך, הופך אותו לדולרים. עד שעובד קשה להרוויח 100 שקל, את ה-100 שקל האלה פתאום הוא רואה ביד שיש לו בזה רק 20 דולר, 30 דולר, זה מה שיש לו ביד. שומר אותו בצד. למה? אני הולך שם, אני צריך להכין לשם. פה אני אצטמצם קצת בינתיים, אני חייב להכין לשם. שם, טוב. הוא למד גם כנדה שמזג האוויר שם זה אמצע החורף, זה שלגים, זה קור מקפיא, חייבים גם כן להצטייד בלבוש. ברוך השם, לבוש יש לו, אבל צריכים להצטייד. אוקיי. הכין את עצמו, הלך גם כן לקונסוליה האמריקאית, ביקש מהם מדריכי תיירות. וקיבל דפים שמראים לו איפה יש פלוני, מקום פלוני, מקום אלמוני, מקום זה יפה, מקום זה יפה לבקר, מוזיאון כזה, מוזיאון כזה, מה המחירים של כל מקום, מה סדר מפה, איך מגיעים לכל מקום. והוא התחיל לקרוא, התחיל להבין, הוא הולך כעת, נוסע למקום. טוב. היום יש טיסות ישירות לאמריקה, אבל אני זוכר כשאני הייתי צעיר, לא היה דבר כזה. עוד לא חשבו על דבר שכזה, הייתה צריכה כל נסיעה, לחמות באירופה לפני שממשיכים לאמריקה, ככה היה. ובדרך כלל החניות שלנו היו בפריס, היינו באים, מגיעים מפריס, נוחתים שמה, מחכים שעתיים שלוש עד שמכינים את המטוס, מתדלקים אותו כדי להגיע לארצות הברית. ככה זה היה. והנה, גם אלה הגיעו בחניית ביניים, תחנת מעבר לפריס. אומר להם הדייל, אתם יכולים ללכת כעת לשלוש שעות, עוד שלוש שעות טסים מחדש. שלוש שעות, תלכו, יש פה בית נתיבות גדול, אולם נוסעים גדול, תטיילו, תסתובבו, תעשו מה שתרצו, אתם עוד שלוש שעות חוזרים. שניהם יצאו. זה שיודע את השפה, הרגיש בבית. אבסורד, שואל איזה, מדבר עם זה, מדבר עם השני, מדבר עם המוכרים, מדבר עם הקונים, מדבר עם המנקים של, של המקום. הוא יודע את השפה, הוא מדבר, הוא מבסוט, הוא מסתכל על השני כמו על בטלן. הוא לא יודע מילה, יושב שלוש שעות שמה כמו אילם. לא יודע שום דבר לדבר. לא יודע את השפה. טוב, צריכים גם כן לקנות בינתיים שתייה, לקנות משהו. והוא לא יודע איך קונים, הוא בקושי בטלן, עד שהוא הולך, הוא מראה להם באצבע שיביאו לו בקבוק, הוא צריך לשלם גם כן, ואין לו אין להם כסף צרפתי. אז הוא צריך, אז זה רק שראו לו איפה יש מים. מים לא עולה כסף, יש ברזים בכל מקום. אז הוא מראה להם מה שראו לו איפה יש מים, שותה רק מים, השני הולך, מבסוט, מסתובב, מדבר, שואל, מתעניין, מדבר, מרגיש נוח, מרגיש טוב. ואילו הראשון מרגיש את עצמו אילם ובמצב לא כל כך נעים. שלוש שעות זה לקח. עברו שלוש שעות שאתה נכנסו למטוס, נחתו בארצות הברית. זה גם כשעוד בהתחלה כשהגיעו לשדה התעופה בישראל, כי הגיעו שניהם יחד, הם נוסעים ביחד. הם גם הולכים לאותו מלון. אבל זה ידע שהוא הולך לקט שלג. הוא בא עם שני מזוודות ענקיות, מלאים בגדים של חורף, בגדי צמר, ומעילים, והכל, ומגפיים, ו... הוא אומר, תשמע, תראה, אנחנו פה נמצאים בתל אביב, תראה, זה שמש יפה, מה אתה לוקח את כל זה? הוא אומר, אתה כעת בשמש, אתה עוד 12 שעות, עד 20 שעות, תנחת שם, בארצות הברית, שם השלג. יש לי כסף, מחר אני נקנה שם איזה מעיל, אחד ונגמור עניין, שמה לסחוב? שמה התעייף? מה, אתה משוגע? הוא בא עם מזוודה קטנה, תיק כזה ביד קטנה, הוא אומר, אני מבסוט, לא אני צריך לסחוב, להתעייף כעת, ללכת, לסחוב על הגב שלי, מה, אני משוגע? נסתדר, נסתדר. הוא הולך, סוחב, שני ארגזים כבדים, מביא אותם מטור מזוודות, מכניס אותם למטוס. והנה נחתו. מה קרה? יורדים, וואי, איזה קור, מקבל את פניהם, זה על המקום, פותח את המזוודה, מוציא לו איזה מעיל צמר כזה טוב, שני סוודרים ולובש, וברוך השם, חם לו, הוא יכול ללכת, רגוע. השני בא עם חליפה דקה, איך שהוא הולך, קר לו,
הוא רוצה לקנות, אין לו כם כסף, יש לו שקלים. יש לו שקלים. מה, הוא לקחו את שניהם למטוס, לקחו את שניהם מהמטוס למלון, על חשבון הברון, זה היה על חשבון הכרטיס. הגיעו שניהם. עכשיו הוא רוצה לצאת מהמלון, הוא יושב שם בכלא כל השבוע, כל החודש, הוא רוצה לצאת קרלו. לקח איתו כסף, ישראלי, הולך למקום לקנות לו מעיל, זרקו אותו משם, מי ישלם, מה ישלם בזה? תעוף, נשאר כולו רועד מקור, השני לוקח את הדולרים, לוקח מונית, נוסע למקומות, מסתובב איפה שצריך, נהנה מכל מקום, יש לו כבר את השפה, הוא יודע, הוא יודע לדבר, הוא לא מומחה גדול בשפה, אבל הוא יודע לדבר, הוא יודע לקבל תשובות, הוא יודע לקנות, הוא יודע ללכת לכל המוזיאונים וליהנות, הכל מצוין אצלו. השני הפוך, הלך ברחוב, אפילו רצה ללכת לשירותים, הוא לא יודע להקשות את האנשים, אפילו יש פה שירותים. הוא לא יודע, קר לו, קיבל כאב בטן, מוצא את עצמו בתום ברחוב, ברמינן כולו, מסריח גם כן, לא יכל לעמוד עם הצרכים שלו, ללכת למלון, הוא לחזור, הוא גם למוניות לא יכול לקחת, הוא לא יכול ללכת רחוק. אף הוא לא יודע לדבר במונית ואין לו כסף שלם למונית גם כן, אין, אף אחד לא מוכן לקבל את הכסף שלו הישראלי שם. מי שלא מסתכלים על זה אפילו. אז הוא חייב ללכת רק קרוב וגם לזה, רץ מהיר לשם, יושב מסריח, אין לו גם גנים להחליף, לא הביא איתו. חייב ללכת לשטוף אותם בעצמו שם, בסירחון הגדול, לשבת שם בשירותים של המלון, ולשטוף לעצמו, ואחרי הכל זה כבר לא כמו שהיה קודם, הריח והקטנים והכל. והוא הולך מבוזה, עבר חודש אחד של גיהינום נורא והיום שם. אחרי חודש שניהם חזרו לארץ, שואלים אותם מה היה, אחד אומר, איזה כיף היה, אני גם מתכנן את הנסיעה הבאה, איזה טוב היה לי שם, איך הלכתי לכל מקום, טיילתי וראיתי, נהניתי, עולם חדש. השני אומר, אל תשאלו איזה גיהינום שם, איזה מקום מגעיל, לא יכולתי, היה לי קר, לא היה לי בגדים, עשיתי, איפה שהלכתי, לא יכולתי ללכת רק ברגל, לא יכולתי לראות שום מקום, הייתי רב הזמן יושב במלון כמו כלב, מחכה שיביאו לי את האוכל המינימלי, לקנות לעצמי עוגה אחת יותר לא יכולתי, איזה ייסורים היה לי, יאללה גועל נפש של מקום. שניהם צדקו. זה הכין לעצמו את הגן עדן שלו פה, העולם הזה מפה. כשהיה בישראל, הוא ידע, גם הבן אדם פה, כשמגיע בעולם הזה, זה תחנת מעבר שלא רוצה להכיר את התורה, הוא מרגיש טוב פה. הוא קונה בכסף שלו, הוא הולך, עובד, נהנה. הוא לא חושב, אני אעזוב את העולם, התחנת מעבר הזה עוד כמה שנים, אני אגיע למעלה, מה יש למעלה, מה מחכה לי שם. לא מעניין אותו. הכל משתוק כי מחר נמות. זה מה שמעניין אותו כרגע. אבל זה לא ככה. זה לא, אתה יכול אחד להסגר את תחנת היעד הסופית שלך, מה אתה עושה שם? וזה לא רק לחודש, אחר כך תוכל לחזור, זה כבר לנצח. זה כבר לעולם. אתה מגיע לשם, מה אתה מביא איתך? אתה מכיר את השפה שם? מה זה השפה שם? שפת התורה, שפת המעשים טובים. אם זה אתה הולך והלך לפניך צדקיך, כבוד השם יאספך, אומר הכתוב. תתכונן לזה, תכין את זה. לא, אני עכשיו צריך ליהנות פה, עזוב אותי, נגיע לשם, נסתדר, נסתדר למעלה. הוא מגיע למעלה, הוא מרגיש עצמו מסודר. מלאכי חבלה באים אליו. אדוני, אתה גיהינום, אתה בנה, אתה עשית לך מעשים מכוערים, עשית, עברת לחוקי תורה, בוא כעת שלם על זה. לא עשית מעשים טובים, אין לך מה לחיות למעלה, אין לך מה לקבל למעלה. מה תקבל למעלה? על חשבון מה? שלחת לפה את המטבע שהולך כאן, הכנת לך, התכוננת? כנגד זה אדם שיודע שיש עתיד של עולם הבא, מכין, הוא שואל מה הולך למעלה, תורה ומעשים טובים, מתחיל ללמוד תורה, מתחיל להכין את החבילות שלו לשם. אדם כזה כשמגיע לשם ונוחל בעולם הבא הוא מחייך, עליו נאמר ותשחק ליום אחרון. אז כל הגדולים שהכרתי, כולם הכניסו אישור של עצמם ולתלמידיהם בראש, אנחנו נמצאים בתחנת מעבר. נעבור את המעבר ונגיע למקום שכולו טוב, אבל צריכים להתכונן אליו כדי ליהנות מהטוב. הטוב קיים,
אנחנו נוכל לקבל אותו, או לא תלוי בנו, תלוי במעשים שלנו, בהכנה שלנו. אז חכם ציון ברכה, קודם כל החליט להיות ירקן, אין ברירה, צריך פרנסה. היה כל יום, ב-11 בבוקר, עוזב את הבסטה שלו, ורץ לרב של אבי ללמוד שעתיים. זה היה הזמן שהרב מרדכי של אבי היה נותן שיעור בקבלה, הוא לא רצה להפסיד את השיעור. היה עוזב, הרבה פעמים לא היה אפילו שומר. היה עוזב את הכל ככה וחוזר. והרבה פעמים באמת הסחורה שלו לא הייתה משהו מיוחד, אז לא היה כל כך אכפת לו, גם כן אנשים חטפו קצת מזה, ומה קרה איתו גם כשלא היה לו שומר. זה לא כל כך הפריע לו. אבל פעם אחת הייתה לו סחורה יפה כזאת, הוא קיבל סחורה טובה, שילם עליה מחיר יקר, והיה צריך למכור, והנה, למקרים כאלה שהייתה הסחורה טובה, היה דואג לו שיהיה שומר על השעתיים האלה, חבל על הסחורה. באותו יום השומר לא הגיע, הסחורה הייתה יקרה, הייתה טובה, חבל להפקיר אותה, אבל כנגד זה הגיע הזמן השיעור, אין לו את השומר, מה יהיה? לקח לו רק פחות מחצי דקה להחליט שלא אכפת לי הסחורה, כי טוב סחרה מכל מסחר. אני הולך כעת לעסוק בתורה. מה יהיה, יהיה? אמר ריבונו של עולם, אני בידיים שלך והסחורה שלי בידיים שלך, אתה תשמור לי על הסחורה. קם והלך ללמוד את צריך מרדכי של ערבי. לא עברה דקה שהוא הלך, הגיעו שני שוטרים אנגלים. אלה האנגלים, הקרח יותר חם מהם, אלה קרים, ברדים, הזמן לפניהם, מת העולם, הם עדיין עומדים באותו מקום. אלה באו לרשום לו דוח, למה? יש לו בסטה, לא חוקית, שם כל אחד בא, שם עגלה, שם את הדברים שלו עליה ומוכר, לא חוקית, באו, רצו לרשום לו דוח, לא מצאו אותו. דקה קודם הוא עזב והלך. אלה ישבו שעתיים וחיכו ליד הבסטה שלו שיבואו לתת לו דוח. שעתיים, קרח, לא זזים מהמקום, בינתיים שומרים על הסחורה, אף אחד לא יכול לגנוב כשהם שמה. אחרי שעתיים התייאשו, ראו שעתיים אדם והגיע קמו והלכו. שתי דקות אחרי שהם הלכו הוא הגיע למקום, גם שעתיים היה השיעור, לקח המרחק כמה מרחק לקחת ממחנה יהודה עד הישיבה של הרב של אבי, שני רגעים כמה פסיעות ברגל. איך שהם יצאו, אחרי דקה, דקה וחצי, הוא כבר הגיע למקום, הכל היה שמור, מהשמיים שמרו לו את הכל הסחורה, ולא קיבל לא דוח ולא כלום. יצא רגע לפני הדוח, עזר רגע אחרי שהם הלכו בשביל הדוח, ובינתיים שמרו לו כל הסחורה, השתבח שמו. כשהוא היה בדואר, אז שם הזה, כל אחד מקבל את המכתבים לשכונה שלו, שהוא צריך לחלק בה. אם הוא גומר את זה ב-10 דקות, הוא גומר ב-4 שעות, זה הבעיה שלו, לא שלה של הדואר כבר. הוא צריך לגמור, יש לו מכסה לגמור היום. הוא היה מזדרז, רץ מהר כמו צבי, ממקום למקום, לחלק את הכל, לגמור ב-11, לבוא להחתים, גמרתי את העבודה, וללכת ללמוד. חבל על הזמן, נפסיד את השיעור, צריך חכם מרדכי. והיה שם מנהל אחד, גוי, שהציק לו. אתה ב-11, אתה כבר גומר, כולם גומרים בשעה 1 בצהריים, אתה בא עכשיו, אתה צריך בשביל ללכת, מהר, מי יודע מה אתה עושה למכתבים? אולי זה אתה חלק למכתבים, אולי לא כל מיני מענים קיבלו את המכתבים, מה אתה עושה? תקיד, תשגע אותו. כל פעם היה שהוא היה מגיע, והיה מגיע מוקדם כמעט כל יום, כי היה משתדל לגמור את הכל כמו שצריך, הוא היה יורד לו לחיים. אחרי כמה ימים שהתחיל לרדות לחיים, אמר ריבונו של העולם, אני רוצה ללמוד, הוא מפריע לי, מה נעשה איתו? אמר את זה, למחרת בבוקר המנהל לא חזר. מה התברר? שישן בלילה ולא קם. כן, יובדו כל אויביך השם. גם הוא יושב שם, כשהמחכים מקבל את המכתבים כדי לשלוח אותם, היה יושב, צריך לאכול ארוחת בוקר, ישן אחרי התפילה אם מגיע לשם, מוציא פת שחרית, יש עניין גדול לאכול פת שחרית, זה גמרא משבחת את זה, וממש מדברת על זה דברים נפלאות, זה מציל מכמה מחלות מי שאוכל פת שחרית בבוקר. פרוסת לחם בבוקר. לא כוס קפה מוגה בשעה 10, זה לא פת שחרית. פת שחרית זה בבוקר. האדם גומר את התפילה, מיד לשבת לקחת פרוסה אחת של לחם ולאכול. רק שהלחם יהיה כשר. אתם אומרים, לחם כשר? כן. לחם כשר, פה בארץ ישראל אפשר להשיג.
גם כן צריך לחפש את ההשגחה הנכונה, כי היום מערבים בלחם כל מיני דברים. לא כל לחם הוא כשר. צריך באמת שיהיה לזה הכשר טוב, כי למעלה מ-100 פרודוקטים מכניסים בתוך הלחם היום. כל מיני חומרים. הלחם זה לא לחם של פעם. חוץ מזה, בחוץ לארץ יש מקומות שמכניסים חומרים של איסור גמורים בתוך הלחם. ובאמריקה אפילו לחם כשר עם הכשר לא בכל מקום מותר לאכול. כי יש הרבה רבנים שם שלא מקפידים על חדש, ועכשיו חורף, והלחם שם של חדש אסור באכילה מהתורה. גם לאשכנזים, לא רק לספרדים. לא כמו כמה חסידים שם יש, שהם מתחכמים כביכול להגיד, מותר חוץ לארץ סיפורים. זה נגד ההלכה הפשוטה בשולחן ערוך. גם הרמ"א פוסק בשולחן ערוך כמו מרן, שחדש אסור מהתורה בכל מקום. והחיטה שם הרגילה היא חיטה ישנה. היא חיטה חדשה שגדלה אחרי פסח שנה שעברה. ואסור לאכול אותה שיגיע פסח. אז מספטמבר, בסביבות סוכות כל שנה, כבר אסור לאכול את הקמח שבשווקים של ארצות הברית וקנדה, עד שלא בודקים שזה קמח ישן שצמח לפני פסח של שנה הקודמת. אחרת זה אסור באכילה שעברה עליו הפסח. אז יש הרבה שמקפידים, על ככה רואים, כתוב על הלחם, על מוצרי העוגות, על כל מוצרי הקמח, כולל מקרונים, כולל הברלי, השעורה, שגם היא, כל חמישת מיני דגן יש להם את העניין הזה, על כולם שיהיה כתוב ישן או יושון, אשכנזים אומרים את זה במבטא שלהם יושון, אז כתוב יושון, או יושון, באנגלית כתוב, או ישן, קמח ישן, זה מה שמותר לקחת. אחרת אסור לאכול אותו, הלחם לא קשה, צריכים לזהר בזה. ולדעת מרן זה יותר חמור אפילו מחזיר, עד כדי כך. חזיר בטל ב-60, הלחם לא בטל ב-60 גם כן. זה דבר שיש גם מתירים אחרי פסח. טוב, על כל פנים, הוא היה יושב ואוכל לארוחת בוקר, אומר ברכת המזון לפי הכוונות, ברכת המזון לפי הכוונות לוקח 20 דקות לפחות. וזה יצבן שם את אחד העובדים, היה מעצבן אותו, גוי אחד מהעובדים היה מעצבן אותו, כל פעם למה היהודי הזה 20 דקות לוקח לו ברכת המזון, יושב שם, הפריע לו, התחיל להציק לו, אחר הכיימים שהציק לו, אמר ריבונו של עולם, הוא מציק לי ברכת המזון לצורך, מפריע לי הבהמה הזה, תעזור לי. אותו יום שהוא אמר את זה, הגוי גמר, יצא מהדואר, ברחוב יפו, באוטובוס, מרס אותו למוות. כן, יאבדו כל הילך לשם. הוא היה גם אז, אומר לעובדים היהודים, בואו אני אעשה אתכם הסכם, תניחו תפילין, תגידו קריאת שמע, תגידו עמידה, כמה אקח לכם, רבע שעה, 20 דקות, בזמן הזה אני מחלק לכם את המשכונה שלכם, את הדואר שלכם. אתם תשבו פה, העיקר שיזכו להניח תפילין ולהתפלל. ככה היה עושה לזכות את הרבים. עושה את העבודה שלו במקומה. הוא למד הרבה עם חכם מרדכי של רבי ועם חכם סלמן מוצפי. עד שזכה להיות את החזן הקבוע בבית הכנסת של חכם מרדכי של רבי עם כל הכוונות. יחד עם חכם סלמן מוצפי הוא עבר את כל הש"ס מתחילו עד הסוף, גמר אותו ואת כל כתבי הארי. פעם אחת הוא ישב עם חכם סלמן מוצפי ולמדו בלילה. עיקר הלימוד שלהם היה בלילה. חצות לילה עד הבוקר, יושבים ולומדים. בבוקר קמו שניהם, רוצים ללכת לבית הכנסת. האנגלים הטילו עוצר. כשהיו מטילים עוצר, מי שנמצא ברחובות, זה עובר על העוצר, תופסים אותו, עוצרים אותו, מכניסים אותו לחדר מעצר, עד שאלוהים יהיה בדינו. שני הצדיקים האלה גמרו את הלימוד שלהם בבוקר, קמו שניהם ללכת לבית הכנסת להתפלל. והנה שוטרים, אנגלים, תופסים אותם, עוצר, מה אתם עושים? תעלו לניידת, לקחו אותם, ביאו אותם לקישלה. בעיר העתיקה, שם בשער יפו יש בצוהר שנקרא קישלה. הביאו אותם לקישלה וסגרו אותם בתוך חדר, במעצר, עד הבוקר לראות מה יהיה איתם, עד ש...
בבוקר הכוונה שם זה 8-9 עד שיחליטו מה עושים איתם, יבואו השוטרים, ידעו, יעשו להם דוח, יעשו ככה, בינתיים הם יושבים שם, יכניסו אותם לחדר מעצר, סגרו עליהם את הדלת, והם יושבים בחוץ, שומרים עליהם. אומר חכם ציון, חכם סלמן, מה זה? תפילת שחרית. על המקום שניהם עשו כמה יהודים, הרדימו את השומרים. ותוך 10 דקות שעשו ייחודים, שני השומרים נרדמו. השוטרים שהם שמרו שם עליהם, הם פתחו את הדלת, יצאו, הלכו לבית הכנסת. והם שם לא ידעו, עד שהתעוררו, כבר ראו ששני הרבנים ברחו להם מתוך הידיים. הוא פתח ישיבה למקובלים וגם כן לבעלי תשובה, להחזיר אותם לתשובה. הישיבה שלו קראה לשם, ראשי תיבות, להקמת שכינתה מאפרה. כל החיים שלו זה היה גלות השכינה, איך כמה להקל מן השכינה את הגלות שלה, איך לקבל על עצמו את היסורים במקום השכינה, איך להחזיר אנשים בתשובה כדי שהשכינה פחות תסבול מהעוונות של עם ישראל. הוא היה הולך מחנות לחנות, מאדם לאדם, למשפיע עליהם לשוב בתשובה. היות והוא מדבר מכל הלב ובאהבה, מעולם לא בצעקות, מעולם לא במילים קשות, רק מתוך חיבה ואהבה לכל אחד ואחד, מנסה להסביר לו כמה חשוב שמעת המצוות, היה משפיע על הרבה אנשים שחזרו דרכו בתשובה. בחולים עם קוקו ארוך, שלא ידעו כלום מיהדות, כשהיה פונה אליהם כל כך בחיבה וכל כך באהבה ומדבר איתם, הרבה מהם רצו אחריו ידבקו בו ונהיו תלמידי חכמים אחר כך. היה שען אחד במחנה יהודה שהיה מתגלח בסכין, בתער. זה עוון חמור מאוד. כשאדם מתגלח בסכין זה כמו שאוכל 5 פעמים חזיר. חזיר זה לאו דעת תורה, וכשאדם מתגלח בתער יש 5 פעות בזקן, על כל אחד זה לאו מהתורה כמו אכילת חזיר, אין הבדל. זה חמור מאוד בר מינן. ויש על זה מעשיות נוראות, איך שבשמיים דנים את האנשים האלה. אדם שמתגלח בתער, סופו לבוא לכאן בגלגול של שור. ולסבול סבל גדול ולא ינוח עד שישחטו אותו. הסבל של השחיטה רק יחפר לו אחרי שיסבול גם פה עבודה קשה מאוד בתור שור. והוא היה תמיד הולך כל בוקר, נכנס לאומו, אסור גלח בתער, אסור, חרם, הנשמה שלך, מדבר איתו כל כך יפה שהוא לא יכול אפילו לזרוק אותו מהחנות. אבל הוא היה עקשן. עקשן, אומר, גם, הוא גומר את המונולוג שלו 10 דקות, הולך, אומר, יאללה, ברוך שפטרנו, אני יכול להמשיך בשבי. אבל הוא התעקש, שנה אחרי שנה, הלך אליו, מאות פעמים, בסוף הוא נשבר והתחיל להסתפר כמו ההלכה. היה שם מוכר ינות שהיה רחוק מהדת. ולא רק זה, בדרך כלל הינות היו קונים גם עבריינים. היו הרבה אלכוהוליסטים נכנסים, יוצאים אצלו, קונים את הינות. חנות ינות הזה לא היה כמו היום שמוכרים אותו בכל סופר. חנות ינות היה חנות מיוחדת רק לינות. לא יכלו למכור בכל חנות מכולת ינות, לא היה ככה כמו היום. צריך היה לזה לשלון מיוחד. וזה בדרך כלל מושך אצלו את העבריינים שהם אלכוהוליסטים. והוא תמיד היה בא אליו ומדבר איתו, תשמור תורה, תשמור מצוות, תניח תפילין, תשמור שבת. הוא היה, הוא תופס הזקן של חכם ציון, וככה מלטף אותו כמו זקן נחמד שבא לכאן רק לג'נן לו את השכל ולא יותר. ודבר מה שרוצה, גמרת, שלום, תלך. הוא ממשיך בשלו. בוקר אחד בא אליו חכם ציון ולא אמר לו שום מילה. רק אמר לו, יהי רצון שהשם יבטל מעליך את הגזרה שיש עליך היום. ויצא. אחרי כמה שעות, באו, התנגשו בחיים שלו של הבחור ינות, עבריינים שהיו חייבים לו כסף, 3 יריות ירו בו. היה צריך לפגוע לו בראש. כולם חלפו מעל הראש שלו, עשו חור בקיר. הם ברחו אחרי שירו 3 יריות, והוא ניצל. אמר, הזקן הזה בבוקר בא ואמר לי שהשם יציל אותי מהגזרה, וכך קרה.
ממש בנס ניצל. אמר הזקן הזה, כנראה לא סתם מוכר סיפורים, אני חייב לשמוע בקולו. חזר בתשובה של אמא. הוא היה משלם לאברכי כולל שלו ולכל ההוצאות של כל העובדים במקום, המנקים והכל והכל, כל שבוע. זה המנהג הכי נכון, לא כמו שהיום עושים פעם בחודש, נותנים, המנסים לא יכולים להסתדר עם זה כל החודש, נאבקים ונאנקים. כל שבוע, יום חמישי, היה משלם את המשכורת. שאנשים יהיה להם בעיית כסף להוצאות שבת, בלי להשבת ולחפש עד שיקבלו משכורת בסוף החודש. זה המנהג הכי נכון, עליו היו מאמצים אותו כל הישיבות וכל הכוללים, לחלק את המשכורת שהם נותנים לארבע ולתת אותו כל ערב שבת. על כל פנים, הוא ככה עשה. הסך הכולל היה מגיע ל-5,000 שקל בשבוע. ותמיד מהשמיים, הוא לא היה לו קרן ולא היה לו כלום, מה שאנשים תורמים שם בתוך הקופה. נגמר הקופה, נגמר. והנה, יום אחד הוא הולך עם נכדו מהבית הכנסת, מהבית לבית הכנסת, וזה יום חמישי היה, והוא אומר לנכדו, אתה יודע, עוד אין כסף היום לתת. הוא אומר, מה תעשה? הוא אומר, מה, זה ישיבה שלי, זה ישיבה של הקדוש ברוך הוא, הוא צריך לדאוג לכסף, לא אני. אני רק יודע ללמד, זה הכל. איך שהגיעו לפתח בית המדרש, בן אדם עומד מחכה שמה, נותן לו 5,000 שקל, אומר לו, עלה בדעתי לתת לך את זה, צדקה בשביל הישיבה שלך. ככה זה הלך איתו. פעם אחת, גם כן, יום חמישי הגיע אליו השמש, אומר לו, איפה 5,000 צריך לחלק אותה? אמר לו, אין בקופה כסף. איך שהוא מדבר איתו כך שם בקופה כסף, נכנס ראש ישיבה ומוציא לו 5,000. הוא אומר לו, זה קיבלתי 15,000 לחלק לשלושה ישיבות, 5,000 לישיבה שלי, 5,000 לישיבה הזאת, 5,000 לישיבה שלך, הנה הכסף. הוא אומר לו, חמץ שעון אני לא מקבל. השמש מתפלא, הרי אין כסף בקופה, הנה בדיוק הסכום שצריך, מראה שזה משמיים. הוא אומר לו, אני לא מקבל, קח את הכסף, זה לא שלי. זה לא הכסף שלי, הוא אומר, זה שלך, נתנו משלך, זה לא שלי, אני לא רוצה את הכסף הזה, תעיף אותו ממני. אחרי שיצא בענן בחוץ, הגבאי אמר, השמש אמר, אני אלך ככה, זה מלך חלק, אנחנו מה נעשה? הוא שומע את החכם, אומר לו, אל תלך אליו ואל תיקח ממנו כלום. תשכח מהכסף הזה. זה היה כסף ש... כנראה התורם לא היה שומר שבת, הוא לא רצה ליהנות מזה, לכן לא רצה לקחת. כדי ראה בכסף שזה לא כסף קשב, לכן לא רצה לקחת. באמת אחרי כמה שעות הכסף נכנס בדרכים אחרות. פעם בא אליו בן אדם, הביא לו תרומה של 30,000 שקל. לקחת. והקופה שלו הייתה תמיד ריקה. הוא לא לקח את הכסף. הוא אומר, אני לא רוצה. תיקח, אני רוצה שאיזה זכות שלי שתיקח. אדם נראה חרדי, נראה הכל. שום אופן אומר, הכסף הזה אני לא רוצה להשתמש בו. לא רוצה לקחת אותו, אל תשים אותו פה. כמה שהוא התעקש לו עזרנו, העיף אותו עם הכסף. אחר כך יברא שזה היה כסף שבא מהימורים. הוא היה מתעסק בהימורים, ומשפיע על אנשים שיעשו הימורים, וככה מרוויח את הכסף. לערב, בלי שיקיר את הבן אדם, כבר הבין בדיוק שזה כסף שלא צריכים ליהנות ממנו, עיף אותו עם הכסף. רוח הקודש תמיד היה אצלו, תמיד כשראה בני אדם הוא ידע מה יקרה ברוח הקודש, ראו את זה, כל זה שהקיפו אותו, ראו את רוח הקודש מתגלגל, מתגלגל תחת השטיח. פעם הוא הלך ברחוב וראה בן אדם, אומר לו, תשמע, תניח תפילין, כך תניח דקה תפילין. לא הסכים. על המקום התחיל לבכות בדמעות. ואני אומר, למה אתה בוכה? הוא אומר, נשמה שלך, נשמה טועה, לא רוצה להניח תפילין, כואב לי עליך. התחיל לבכות, ההוא נשבר להניח תפילין. המצווה שהיה מאוד מהדר בה ומאוד מקפיד עליה, והוא אמר שהוא בא בשבילה לעולם, זה תלית קטן. הוא אומר, הוא בא לעולם כדי לעורר את האנשים על תלית קטן.
טלית קטן זה משהו גדול מאוד, זה לא רק שמירה לבני אדם, ואנשים הרבה שהיו בקרבות סיפרו שהטלית קטן הצילה אותם. טלית קטן זו הגנה גדולה מאוד גם כן כלפי דברים אחרים, אפילו כלפי חטאים. טלית קטן יש לה הרבה סגולות שיכולים גם כן לעזור לבן אדם, בכמה וכמה דרכים. אפילו בלי שאדם ידע אותם. לדוגמה אתן לכם סיפור שמספר אותו בספר עלינו לשבח, כותב שם מעשה שהוא מכיר את הבן אדם כנראה. שם המעשיות שלו הם מעשיות של אנשים שאו סיפרו לו אנשי אמת, או שהוא עצמו מכיר את האנשים. הוא כותב שם מעשה שהיה בחור אחד, שסבל ממחלה קשה. והגיע לבית חולים, ורצו לעשות לו ניתוח, לעשות לו צילום מיוחד ללא שום ביגוד. רק עם ביגוד סטרילי שהם מלבישים לו. הוא חייב להתפשט לגמרי, נותנים לו בגד מיוחד, סטרילי שהוא לבש אותו מן פיג'מה מיוחדת כזאת, ואיתה הוא חייב לעשות את כל הבדיקות בחדר שכולו סטרילי. וכשהגיע לשם, גם צריכים להזיק לו זריקה מיוחדת בשביל בשביל הצילומים והבדיקות. כשהוא נכנס שם לחדר שלפני כן, האחות אומרת לו, תוריד כל הבגדים, אומרת, אתה טלית קטן, אני לא מוריד. אתה לא תיכנס לי זה, אין טלית קטן סטרילי, אתה לא תיכנס עם הטלית הזה. אומר, לא, אני לא מוריד טלית קטן בשום אופן. אתה לא תיכנס, אומרת לו, אומר, אני לא אכנס. יושב בחוץ שעתיים, יושב ככה. הוא מחכה שישרו לו שיכנס עם טלית קטן, הוא לא מוכן להוריד. פתאום נכנס רופא אחד, אומר לו, מה אתה עושה כאן? אומר, כך וכך הסיפור. הוא אומר לו, חכה רגע, הוא מסתכל בנייר שלו, הוא הולך לאחות, הוא מסתכל, הוא אומר לו, יש לך מזל, אם הייתה מזריקה לך, היית מת, היא טעתה בחומר. החומר שהכינה לך להזריק לך ברגע שתוריד את הטלית קטן, היה הורג אותך. לא יודע, מי שמר עליך משמיים בגלל הטלית קטן שהתעקשת, נשארת בחיים. עכשיו תיכנס עם הטלית קטן באופן מיוחד, עם הזריקה הנכונה ותעבור את הטיפול. השתבח שמו. הוא היה מאוד מקפיד על טלית קטן, והיה משפיע על אנשים על טלית קטן. פעם אחת הוא קיבל סכום כסף פרטי שלו. לא היה אפילו שאלה מה לעשות עם הכסף. על המקום הלך קנה, חדר מלא טלידות קטנים כדי לחלק אותם. זה היה המוטו שלו בחיים, טלית קטן שכל בן אדם ילך איתו. ושאדם יקפיד שיהיה לו לפחות שניים, אחד לשבת ואחד בחול. לא עם אותו טלית קטן שילך בשבת ובחול. הוא היה טלית קטן למעשה לפי הקבלה, באמת ערכה עצום מאוד, זה האור פנימי של הבן אדם. הרבה אנשים שיש להם חרדות, שסובלים מחרדות, סובלים מכל מיני בעיות נפשיות, שיקחו טלית קטן עליהם, והרבה מקרים זה משפיע שהחרדות נעלמים, עד כדי כך. יש חרדות שגם אם טלית קטן לא ייעלמו, צריך לחוץ ידיים אחרי שאדם יוצא מהשירותים, או יוצא מהחדר מקלחת, אפילו מהשירותים, אפילו בלי שהוא לא עשה כלום, ורק אחד שהוא יוצא לחוץ ידיים. אם אדם גזע ציפורניים, צריך לחוץ ידיים. אדם שהסתפר, אפילו הוריד כמה שערות מהגוף שלו, לא משנה איזה מקום בגוף, צריך לחוץ ידיים. אם לא, הוא יכול לקבל סיוטים ופחדים בלי לדעת הסיבה. ואז גם רבן לא יעזור לו, ושום כדור לא יעזור לו. הוא לא מבין מדוע זה. אבל כשאדם שומר על הדברים האלה, שרבותינו ציוו להישמר כדי שלא להגיע לחרדות, ובכל זאת יש לו חרדות, טלית קטן יכולים לעזור נגד חרדות. חשוב מאוד שאנשים ידעו את זה. עוד פעם, לא בכל המקרים, אבל בהרבה מקרים זה עוזר. יום אחד, המרצפות שהיו בישיבה שלו, הן היו מרצפות ירושלמיות. אתם לא מכירים את המרצפות הירושלמיות. זה היה אבנים. אבנים שבין מרצפה למרצפת היה רווח של 2-3 סנטים. כמה פעמים היו גדלים בחצר שלנו, בין המרצפות, היו גדלים לנו ערוגות של כל מיני צמחים. עד כדי כך. זה דבר ידוע, ככה היה כל הבתים הישנים. לא היה מרצפות בלטות כמו היום. סוף סוף יום אחד החלו אותו קווים בלטות, את בלטות הוא מביא בחברון. שם היו מייצרים בלטות. אז הם עושים שם את הבלטות, בלטות מכל מיני צורות שאתה יוצא בצורה של שטיח, לא כמו היום בלטות ככה. והנה, כבר היה מצב בלתי נסבל, והיה להם קצת כסף בקופה, אמר להם, תתחילו להוציא את הבלטות, להחליף אותם לבלטות נורמליות.
אחרי ששמו חדר אחד, עקרו את הכל, שמו חדר אחד, חדר השני כבר לא הספיק, ועוד כמה חדרים שם שהיה במקום, לא הספיק להם. נשארו בלי מרצפות לגמרי. חכם ציון מגיע בצהריים, אומר, מה קרה, למה הפסיקו את העבודה? אמרו לו, אין בלטות, אין כסף. לא קנו יותר בלטות ואין מה לעשות, לא יודעים איפה לסיים את זה. אז הוא אמר, ריבונו של עולם, נכון שלא חסר לך בלטות? תביא לנו בלטות. לא עברו 10 דקות מהרגע שאמרת המילים האלה, בן אדם מגיע. עם מכונית מלאה בלטות חסינה, לא סתם קרמיקה. הוא אומר לחכם ציון, אני שיפצתי את הבית שלי, נשארו לי בלטות בכמות ענקית. בבקשה, תיקח אותם בשבילך. בזה לספו באמת את כל השאר. הכל היה מרוצף קרמיקה, באותו רגע שאמר הזה קיבל אותם. פעם בא אליו בן אדם אחד, ובוכה אצלו שאחותו נעלמה 30 שנה ברמינן, ולא יודעים מה הייתה. אמר לו, יהיה רצון שימצאו אותה, במחולת נמצאה. בא, כולו מתפעל, אומר, זה כוח של תפילה, זה לא אני, זה התפילה. תבין מה זה תפילה עושה. היה שם בחור אחד שחזר בתשובה דרכו. בחור היה שובב, מסכן, גדל בחינוך לא דתי, והיה... עשה שטויות. כשתפס אותו חמציון, קירב אותו, קירב אותו, עד שבאמת נהיה ירא שמיים שלם. פתאום הוא בפני בעיה, בא לך חמציון, אומר לו, תשמע, אני חייב להתחתן עם בחורה פלונית. היא כנראה כבר הייתה בהיריון ממנו, מזמן שהיה, שעוד היה לא שומר תורה. ועכשיו, היא בהיריון ממנו, הוא לא יכול לזרוק אותה, הוא רוצה להתחתן איתה. והיא אומרת לו, בשום אופן לא דת, לא מעניין אותי הדת, אני לא שומרת דת. אני אפילו לא רוצה חופה וקידושים. אני רוצה להתחתן איתך רק רשמית אצל עורך דין. לא מעניין אותי לא חופה ולא קידושים ולא כלום ולא שומרת לא תחת המשפחה ולא כלום, תשכח מזה. הוא לא יודע מה לעשות. אומר לו, חכם ציון, אני רוצה לשמור תורה ומצוות. אני מצד שני, היא לא מוכנה לשמור ואני מוכרח להתחתן איתה בגלל התינוק, לא יודע מה לעשות, היא בהיריון. אומר לו, מה עם דירה? אומר, אני בינתיים שכרתי דירה כדי שאם אני אתחתן איתה אנחנו נגור בזה, אני מוכרח להתחתן איתה ואחר כך להשפיע עליה. מה אני יכול לעשות? אומר לו, אתה לא יכול להתחתן איתה כשהיא לא שומרת תורה ומצוות, מה אתה עושה עם תורת המשפחה, מה אתה עושה עם דברים אחרים? אומר לו, אז מה אני אעשה? אומר לו, איפה הדירה ששכרת? אומר, הנה, מקום פלוני יש שם, הדירה עם החצר, ו... שכרתי אותו, אבל עדיין עוד לא בנו לגור שם, עד שצריכים לסדר אותו, לשפץ אותו, יש זמן עד החתונה. אמר לו, תקח אותי לחצר. חכם ציון בא, לקח איתו כמה ספרי קבלה, הלך לחצר, אמר, תשאיר אותי פה 3 שעות, תלך, תבוא 3 שעות. הוא ישב בחצר 3 שעות ולמד קבלה. למד ולמד ולמד. כשגמר, אחרי 3 שעות יצא, באחר הצהריים הוא הביא את הבחורה לשם שתראה את המקום בשביל איך לשפץ את המקום. איך שהיא נכנסה לחצר, פתאום השתנתה, התהפכה. הוא אומר, אתה יודע מה, אני מוכנה לחזור בתשובה, לעשות חופה וקידושין קדים לחדת. בואו נלך כעת, נלך לרב, שיסדר לנו את החופה וקידושין כמו שצריך, אני מתחילה לשמור תורה ומצוות. פתאום התהפכה, והפכו להיות ביחד זוג נשוי שומרים תורה ומצוות קדים לחדת. איזה קדושה זו, איזה דברים. יום אחד, איך שהוא יושב בשיעור שלו ומלמד, נכנס חתול. כולם ניסו לגרש אותו, החמול מתחמק, החתול מתחמק מהם. קופץ מפה, קופץ מפה, עד שהגיע לרגליים של חכם ציון. כשהגיע לרגליים של חכם ציון, הסתכל על חכם ציון, הוריד את הראש ונפח את נשמתו. אמר להם חכם ציון, תיקחו אותו הצידה, זה גלגול שבא לתקן את עצמו, גם פעם אחת נכנסה יונה שם לתוך בית המדרש, התחילה לטייל. אמר להם, תקחו אותה, היא תתמסר לכם, היא לא תעוף, היא לא תברח. קחו אותה, תשחטו אותה, איזה תיקון, צריכים לשבת לאכול אותה עם ברכה גדולה. הלכו ליונה, והיונה חיכתה כמו שחיכתה שיקחו אותה. שמעה את השיחה שלו איתם, ולא עפה, חיכתה על השולחן, באו לקחו אותה, שחטו אותה, ברכו עליה בתיקון גדול. פעם הגיע אליו אחד מאנשי המפלגות הדתיות וביקש ממנו ברכה לישועה והבטיח לו סכום גדול של כסף שיש לו לתת וגם כן שהוא יחזיק את הכולל באופן קבוע, את הכולל שלו.
הוא לא רצה בשום אופן. כי כל המפלגות הדתיות היו מאוסות בעיניים שלה, היה לתת אותם קצת חמת מאוס. הוא היה כולו נזהר מכל הפוליטיקה המסריחה הזאת, מכל המפלגות הדתיות ואחרים, לא להתקרב אליהם ולא להתערב אליהם. הוא ראה בכולם דבר אחד מלבד, קשורים לשלטון שגורם ליהודים לעזוב את התורה ואת הדת, ולגרום לגאות השכינה ולצער השכינה וליקוב המשיח. הוא לא מוכן לאנשים כאלה שהם מעורבים איתם, הוא לא מוכן לקחת מהם פרוטה אחת. היה נזהר מעולם לא לקחת מהם אפילו שקל אחד. בטח שלא סכומים גדולים. פעם אחד מהתלמידים שלו, שלא היה לו איפה להיות בליל הסדר, אמר לו, תבוא תהיה אצלי בליל הסדר. אדם שההורים שלו עוד לא, הוא לא היה רחוק. הוא בא ללמוד ולא יכל להגיע אליהם, לא יודע, אולי גם לא היה שאולים אפילו תורה ומצוות יכול להיות. הוא לא היה לו איפה לעשות את הסדר. בכל אופן, אמר לו, תבוא אצלי, תעשה. הוא מספר לבחור הזה, שכשבאו לליל הסדר, כל אחד קיבל את הכוס שלו ביד. אבל כשחכם ציון לקח את הכוס ביד, פתאום באה לבחור הזה תרדמה, והוא נרדם, הוא לא יכל להשתלט על עצמו. ישב ועצם את העיניים. אחרי 10 דקות, הוא פתח את העיניים, הוא רואה שחכם ציון גמר את הקידוש. מחייך, שמח. הוא אומר לו, היו פה כעת. רבי שמעון בן יוחאי, רבי עזר בנו, מרדכי של רבי, הם באו להשתתף איתנו בקידוש. הוא לא היה לו זכות לראות, נרדם. גם פעם אחת הוא נרדם בסוכה שלו איזה 15 דקות, כשקם כולו מזדעק, אומר, היו פה עכשיו האבות הקדושים, לא ראיתם אותם? היה פעם אחד מהתלמידים שלו שהיה חייב להוצאה לפועל כסף ולא היה לו לשלם, והם חיפשו אותו, הוא ברח מהבית שלו, הלך לשם מקומות אחרים. הם ידעו שימצאו אותו במנחה, הוא מגיע להתפלל אצל חכם ציון, וימצאו אותו שם. והנה הוא הגיע באמת להתפלל מנחה, וחכם ציון אמר לו, תתחיל את הקורבנות, תתחיל כעת, למה צריך להגיתית, כוח מזמור, תתחיל. פתאום הקטורת, עד מנחה, עד עמיד, עד מנחה, עד אשרי. והוא התחיל. פתאום נכנסו שני שוטרים, של לחפש אותו. הוא לא שילם, זה מעצר. איך שנכנסו השוטרים, חכם ציון הוריד את הראש למטה. עצם את העיניים. הם באים, הם יודעים שלפי המידע שהם קיבלו, הוא צריך להתפלל במנחה, בדרך כלל הוא בא לכאן. באו לחפש אותו, הסתכלו עליו, המשיכו הלאה. עוד הפעם, עשו סיבוב שני, הסתכלו עליו, המשיכו הלאה, לא זיהו אותו, קמו ויצאו. רק יצאו, פתח חכם ציון, קם מרים את הראש, אמר לו, בכבוד, אשר יושב ביתך, תמשיך. הוא הבין שחכם ציון הוריד את הראש, עשה ייחוד, שהם לא יזהו אותו כדי שלא יפריעו לו בתפילה ולא ישגעו לו את השכל. פעם אחת המצב היה קשה מאוד. הוא היה מוכר את הקדיש, שאחרי כל הלימוד שעושים, היה מוכר את הקדיש הזה בכסף. אבל מי דרך כלל אנשים באים להתפלל, אז את הקדיש הזה, שרוב השיעור לפני שנכנסים להתפלל מנחה, כמה קונים אותו? 10 גרוש, 20 גרוש, לא משנה, הוא היה מוכר את הזכות של הקדיש לומר אותו, כדי שייכנס כמה פרוטות בישיבה. אז אנשים בדרך כלל עם חברים להתפלל מנחה, מה נותנים? היה נמכר בכמה פרוטות. יום אחד, לפני שימכרו את הקדיש, הוא אמר להם, היום אנחנו מוכרים את הקדיש ב-$2,000. מי ייתן לו $2,000 על קדיש? איך שאמר את זה, ובאו להגיד רבי חנניה מן הקשיא, לפני שמוכרים את הקדיש, רבי חנניה מן הקשיא אומר, שם את כל צדקות צריך, ככה ביום תורה מצוות, שנאמר, השם חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיר, קדיש, כמה קונים? רק אמר קדיש, כמה קונים, פתאום נכנס יהלומן אחד, הוא אומר, $2,000. קנה את הקדיש, שם את הכסף, כמו שאמר, זה מה שהיה צריך בקופה לי, היה חסר, הוא אמר את זה, אמר ככה מהשמיים שאנחנו רואים ביד קניין, ככה, כמו שאמר, ככה קרה.
אחד, הגיע לשם בן אדם אחד שהתחיל להיות, גם התחיל להיות, להתקרב לתורה דרך חמציון שקירב אותו אחד, שהיה לו גם כן שיער הלוך קוקוקו, היה אומר לו, מה אתה, כמו נערה אתה הולך, מה אתה נערה? מה זה הקוקו? ככה קירב אותו, והוא התעורר ליד, התקרב לזה. יום אחד הוא הביא את אביו גם כן. איך שנכנס עם אביו, רק חמציון הסתכל על אביו דקה אחת. על המקום מתחיל לדבר חצי שעה מוסר על אנשים שהולכים ובזבזים את הלילות שלהם לראות טלוויזיה. שזה מכשיר טמא, שזה פוגם בעיניים, ואדם צריך לשלם על מי שמסתכל בטלוויזיה, צריך לשלם כמה וכמה תיקונים לעשות. תיקון אחד, קודם כל, יש מנת העיניים שפגם בעיניים שלו. תיקון שני, על המחשבה שפגם במחשבה שלו. תיקון שלישי, על ביטול תורה. ואם זה בלילה, אוי לו מיום הדין כמה שזה יותר חמור. כי הנאור בלילה ולא עוסק בתורה, מתחייב בנפשו. כך אומרת תנת פרקי אבות. והתחיל לדבר על זה באריכות שלמה. כשהוא גמר, האדם הזה הרים את העיניים, אמר לו, אדוני, רב קדוש, אני יודע שהתכוונת אליי. אתמול בלילה, כל הלילה צפיתי בטלוויזיה. קיבלתי את המוסר שלך אליי, וקיבלתי על עצמי להוציא את המכשיר הזה מהבית, גמרנו. ככה. פעם אחת הוא נסע למערת המכפלה עם אחד מהתלמידים שנהג את הרכב, בחזרה מחברון טעו בכביש והגיעו לסמוע. שם כפר יטה, יש יוטה, ליד סמוע, יש כפר יוטה שם, שם זה שונאי ישראל, בר מינן, הרבה מחבלים יצאו משם. בטעות הם הגיעו כבר לכיכר השוק, וכל המבטים של כולם עליהם עוד מעט ייקחו אותם, יעשו מהם בר מינן, לינץ' יעשו להם. באותו רגע סגר חמציון את העיניים. רק סגר את העיניים, פתאום הגיע לשם איזה רכב של אחד, גם כן, נראה כמו ערבי, ואומר לו לתנעת של חמציון, אל תפחד מכלום, תבוא אחריי. הוא היה כל כך מרגיע בקול שלו, ש... גם הלך אחריו, כולם רואים שהוא הולך אחרי הערבי הזה, ככה ברכב, כולם זזו הציד, אף אחד לא עשה לו כלום. הוציאו אותו משם מהכפר והביאו אותו עד הכביש שנוסע לירושלים. כשהגיעו לכביש של ירושלים, שהוא כאן מכיר את הדרך, הוא בא להגיד אותו דבר, פתאום רואה שאין לא, ערב, לא ערבי ולא רכב ולא כלום, הוא לבד שם. באותו רגע חמציון דברים את הראש מחייך. גמרנו, תיסע, אמר לו. איי, אחד מציון, איפה הוא, אני זוכר אותו פעם אחת, הלכתי אליו בשביל, זה היה אחרי פטירת חמורדכי, ואני, כשהיה לי שאלות מיוחדות, הייתי הולך לחמורדכי שרבי שואל אותו, הוא את חכם יצחק, הייתי שואל, אבל כשהייתי שואל את חכם יצחק, הייתי הולך לשאול גם כן את חמורדכי. למה שחכם יצחק היה עונה בתמצות, מציין מקומות איפה נמצאים התשובות. וחמודכי היה עונה לי בהרחבה. הלכתי אז חמודכי באותו זמן, עוד היה בחיים, אבל לא היה מתפקד. הלכתי לחכם ציון, שאלתי אותו שאלה בעניין של ספירת העומר. עזב את כל הדברים שלו, היה בבית שלו, הלכתי לבית שלו. יצא החוצה איתי, כי לבית שלו אי אפשר היה להכניס אנשים, זה לא היה מקום צר מאוד. יצא איתי לרחבה שלפני הבית, ישב איתי והתחיל לפרוט לי, לפרט לי בעל פה את כל סדר הכוונות של ברכת, של חלק מברכת ספירת העומר. ככה כמוני מרגליות, מילה אחרי מילה, הסביר. היה פלא לשמוע אותו. ממש תענוג היה לשמוע אותו. גם הלכתי פעם אחת לראות אותו בשעה שהוא מלך ספירת העומר. זה היה לראות התעלות, התעלות. בכלל לראות את הגדולים האלה, היה לראות אותם, את כולם, זה היה בזמן ספירת העומר. זה הכניס לי בראש חמס וולטוך. הוא בעצמו היה הולך לראות את חכם אברהם הכהן, איך מלך ספירת העומר. הוא אומר לי שחכם אברהם הכהן, כשהספרתי לכם עליו, שהיה מלך ספירת העומר, היה שעה, שעה וחצי מנותק במציאות, הפנים שלו מתפחים. אדומות, לבנות, לבנות אדומות, והוא קורא בעולמות העניינים עם הכוונות שלו.
וככה היו כל המקובלים, אני השפעתי גם על הבן שלי, דוד, שילך לראות, עד היום לא ישכח את המחזה, הוא איך שראה את המקובלים עושים ספירת העומר בראשם את חמץ הכדורי, איך קושבים ככה, הראש נשען על יד התיבה, וכל הכוונות בראש משך שעה ארוכה, מכוונים אותם ממש, זה רואים שכינה על הפנים של האנשים האלה. אני הלכתי גם לראות את הפנים שלו בשעת ספירת העומר, השתבח שמו, אני עד היום לא, זה, אני כעת, זה עומד לי מול העיניים, איך שהוא עומד בעיניים עצומות, ואת כל כוונות ספירת העומר, ממש דומה לאליהו הנביא, זקן לבן, ככה, ממש. אני גם חייב להגיד לכם, שהתמונה שלו מזכירה מאוד התמונה של רבנו ארי. התמונה הזאת, איך שאתם רואים אותה, ככה, עם הכובע הזה, והזקן הזה, והצורה הזאת, היא מזכירה מאוד התמונה של רבנו ארי. מאיפה אני מכיר את התמונה של רבנו ארי? זה עוד חזון למועד. פעם אחד, בא בן אדם אחד, לשמה, שתרם סכום גדול, רצה ישועה. הגבאי לקח את הכסף, אמר לו, בסדר, זכות הרב יעמוד לך. אחרי דקה שם איזה חמציון, אמר, תחזירו את כל הכסף, אני לא מבטיח ישועות, אני רק יכול להתפלל. מי אני שאני אבטיח ישועות? באיזה ענווה, באיזה הכל. לא נחת שיחזירו לו את כל הסכום של הכסף. פעם אחת לא היה להם עניין. בבוקר. היו תשעה. יצאו החוצה לחפש עשירי, הוא תמיד היה מחפש עשירי, לוקח מי שבא, אפילו אדם חילוני, מלבישים לו כיפה, ומצרף אותו למניין. למה? זה על יד היה מקרב את הבחור, את האדם, מתעורר לתשובה שלמה. הרבה חסו בתשובה דרך עשירי למניין שהוא היה קורא. היו קוראים מכניסים אליו לבית הכנסת. והנה, בוקר אחד, חיפשו עשירי, ערבי אחד צחק עליהם. היה שם עובד, שם כיפה, אמר, הנה, אני נכנס. כשהוא נכנס, חכם ציון, הוא רואה שיש עשרה, אומר, איפה עשירי? למה אין עשרה? תשעה. הוא אומר, הנה עשירי. הוא אומר, אני רואה רק תשעה, אני לא רואה עשירי. חכם, יש פה מניין. לא, אין פה מניין, תביאו עשירי ותחפשו אחר. כשהערבי ראה שהוא צועק, אין פה עשירי, הבין עוד מעט שגרו שהוא ערבי, מה עשה? לקח את הכיפה, זרק אותו, הוא ברח. אנחנו בדקו אחריו מצאו שהיה ערבי. חכם ציון כבר לא ראה אותו בכלל שהוא קיים. חיפש את העשירי למניין. היה באדם אחד שהיה לו קניון ענק בקנדה, ושלטונות המיסים שם רצו ממנו קנס ענקי מאוד על העלמות מס, והוא היה במשפט איתם, היה עומד להתרושש. הוא בא לחכם ציון ברכה, חכם ציון ברכה נתן לו ברכה, שהכל המשפט יהיה בסדר והוא יצליח. בדרך פלא הוא הצליח. אחר כך הוא בא, הביא 300 אלף דולר. אומר לחכם ציון, בכבוד, הנה כסף, תבנה לך בניין אחר. הוא אומר, אני לא צריך בניין אחר, קח את הכסף חזרה. אני לא צריך לא בניין ולא כלום, טוב לי כאן עם הבניין הזה ככה, עם החיר ביעשה זה יותר טוב עם הכל, לא מחפש מקום אחר. לא הסכים לקחת ממנו פרוטה אחת, תחזירו את כל הכסף חזרה. גם, אני מכיר בן אדם אחד אישית, בן אדם אחד שעזר לו הרבה בסוף ימיו לחכם ציון, לקח על עצמו את השכירות ואת הכל, גם העביר אותו דירה לדירה אחרת עם שכירות והכל. הוא סיפר לי זה בעצמו, יהודי אחד חסיד גור שלקח את הכל, כי הרבי מגור אמר להם, מי שרוצה לעזור לשכנה יעזור לחכם ציון. אז הוא לקח את זה על עצמו, אחד שהוא סוכן נסיעות, הוא סיפר לי שמאוד מאוד עזר לו. שמעתי אחר כך, שראית שם, קראתי אחר כך, שהוא רצה לקנות את הבית, קנייה גמורה לחכם ציון, לא שיהיה בשכירות חודשית. אז חכם ציון התנגד בתוקף, אמר, לשכינה אין בית, גם אני לא צריך בית. יום אחד הוא ביקש מהתלמידים שלו שיקחו אותו לבית חולים. מה רוצה בית חולים? הוא רוצה לגשת. הגיע לבית חולים, הלך לבית הכנסת לבית חולים. הגיע לבית הכנסת, הוא צועק, לבית חולים, אמר, איך לפעיל לא פה? אמר, איך לפעיל לא נמצא פה? אמר, איך לפעיל לא נמצא פה? עלה לטבע שם, בטעות או לא בטעות, אני לא יודע מה, הוא נפל ממדרגה אחת, כשבא לרדת מהטבע, המדרגות היה שם, נפל ממדרגה אחת, התגלגל על הראש ונפצע בראש טיפה. באותו רגע הוא אמר, או, מלאך רפאל פה,
קומו, קחו אותי הביתה. אמרו לו, עכשיו שנמצא אתה רוצה הביתה, תעלה למעלה, תקבל איזה חובש, שיחבוש לך את הפצע בראש. אומר, לא, המלאך לפעמים כבר הגיע, קחו אותי הביתה, אין צורך. מה התברר? שהיה באחד הקומות למעלה היה ילד פצוע, שמצבו לא היה יציב. כמה שניסו לייצב את המצב שלו, לא הצליחו. באותו רגע שהוא אמר, מלאך רפאל פה הגיע, זה בסדר, קחו אותי, באותו רגע התייצב המצב של הילד שם, הוא יכל להתאושש לאט לאט. הבינו שהוא הלך בשביל שהילד הזה יוכל להיחלץ ולהירפא. הוא הנהיג דבר מיוחד אצלו, שזה שללמוד את הבקשות ואת הפיוטים עם המקם, כל יום שלישי היה מזמין את טובי הפייטנים שילמדו בקשות אצלו בישיבה. היה אוסף את כל התלמידים ויושב איתם כדי שילמדו אותם. אני צריך להסביר לכם מה זה בקשות. בקשות זה התחיל אצבע ארם צובה. יהודי ארם צובה היו לכבוד שבת, היו חיברו מנגינות גם לשירים קודמים וגם חיברו מילים ושירים עצמם בשבח השבת. המחברים לא היו אנשים פשוטים, היו גדולי עולם, היה חכם מרדכי לבטון, היו גדולי עולם שהם חיברו את השירים האלה שמה, וכל המילים כולם גם כן מילי קודש והניגונים. ואתם צריכים לדעת דבר אחד, השירה של בית המקדש היא השירה הערבית. כך כותב גם הגאון מווילנה. גם לפי כלי הכלים שמוזכרים במשנה, שבהם היו מנגנים את המקדש, הם כלים שמתאים לניגונים הערביים ולא לניגונים האחרים. והניגונים הערביים באמת, הם הולכים לפי סולם. יש סולם שנקרא מקמת, מקם. כל מקם זה סולם אחר בשם אחר. וצריך לדעת איך לעלות מסולם לסולם ואיך לערב אותם. והסולמות האלה נקראים על פי שבועות מקומות שקראים בהם עשרת השבטים. למשל, מוזכר ביניהם יש רסט, יש חג'אז ויש נהואן. גם חג'אז וגם נהואן זה מקומות שבפי דרבותינו מפורש ששם נמצאים עשרת השבטים. עשרת השבטים, כשיצאו לגלות, המשיכו עם הניגונים שהיו בבית המקדש. כולם היו עולים לרגל, שומעים את הניגונים האלה, את הלוויים ששרים. דוד המלך היה אלוף המקמת. מה היה עם הכינור? כל השירים שלו, של שיר השירים, מה היה? של תהילים, מה היה? לפי המקם, לפי מקמת, ילל, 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 יש. עכשיו, בדברים האלה יש סולם. מתחיל ברס, שזה קצר מאוד, מגיע עד סיגה, שזה כמו הניגון של ספר תורה, בדרך יש כל מיני אחרים, ביד יותר ארוך. כן, אז זה הדרך, כל אלה שמות שלהם והסולם שלהם, זה דבר נפלא מאוד, איך שיודעים גם כן לעבור את השלב מאחד לשני. עכשיו, המקובלים לקחו את הניגונים האלה גם כן בשביל כוונות התפילה. היות וכשמכוונים בסידור הרש"ש, סידור של רבנו הרי קל לכוון את הכוונות במהירות, כי כוונות בקצרה. הרש"ש הרחיב את כוונות הרי ועשה אותם שאפשר המון מאוד כוונות, הרבה מאוד. הסידור האמיתי של הרש"ש הוא בגודל של 200 דף רק עד הודו. מתחילת השחרית עד הודו רק. מהודו על העוד ועוד, זה נקרא סידור הארוך. היום יש סידור הרש"ש, סידור הקצר יותר, שקיצרו מתוכו ולקחו את עיקר הכוונות, וגם זה תפילת שחרית לבד שמה למעלה מ-150 דפים. בכל אופן, זה תפילה וצריך לכוון את הכל. עכשיו, כל מילה אפשר להגיד ברוך ולשתוק לחכות עד שמגיעים לאתה. זה יכול לקחת גם כן דקה או שתיים או שלוש או ארבע, תלוי גם בבן אדם, ולא גם כן בטיב הכוונה. אז לפעמים זה צריך להיות ברוך, כמה אפשר למשוך את הברוך הזה. אז אם היו עושים את זה לפי המקמת, זה היה נשמע ממש תפילה נפלאה מאוד. שעושים את זה לפי הניגונים, בדיוק איפה לקצר, איפה להאריך, לפי הניגונים האלה. אז הם, חכמי ארם צובא, שהם היו גם מקובלים גדולים, הם הראשונים שלימדו איך להכניס את הכוונות בתוך הניגון.
ומפרד בימים נוראים זה משהו פלא פלאים, זה משהו פלאים, הכוונות הן גדולים מאוד. למשל, דוגמה, זוכרנו לחיים מלך חפץ בחיים. כותבנו בספר חיים למה אנחנו רואים חיים. המילים האלה 11 תיבות. הכוונות עליהן הן ענקיות, הן כמה דפים בסידור הרשש. והם משתנים כל יום. בסרט עם התשובה, כל יום הכוונות של אלה משתנים. כל יום זה כוונות במקומות אחרים, בעולמות אחרים. זה דברים אחרים, והכוונות הם ארוכים. אז כמה אפשר ב-11 מילים לכוון את זה? אז באמת, יש מנגינה מיוחדת ליהודי ארם צובה, חלב, זה נקרא ארם צובה, כמו שאמרתי. יהודי ארם צובה, שאתם כוונות, זה מין זוכרנו בניגון כזה ארוך, שיכול להכיל את כל הכוונות. זוכרנו, מעריכות לחיים, אמנת חיים, לבד מעריכים בו דקה, דקה וחצי. והרבעים מוזכר חיים שמה, וכל אחד זה לוקח דקה, דקה וחצי, בנשימה אחת. רוב השירים של המקמת, יש בנים לא רוב, אבל יש הרבה שירים שמה שצריך זה נשימה ארוכה מאוד מאוד מאוד. וזה אחד מהם, חיים, ככה להאריך, עד שם. את כל הכבוד להכיל בפנים. אז הוא היה אומר חמציון, צריכים ללמוד את המקמת, אם לא איך יעשו כוונות בתפילה. והיה מנהיג להם את הסדר של הלימוד של הבקשות שם, וזה דבר שהוא נפלא. הבקשות האלה, היינו קמים אותם כל שבת בבוקר, לא אני תמיד קמתי, אבל קמתי כמה פעמים, אבל היו קמים אותם כל כמעט עדות המזרח בירושלים, היו קמים. בהתחלה זה היה רק בעדס, לא היה מקום אחר. עדס בית הכנסת גדול של יוצאי ארם צובה, ששם היו באים טובי הפייטנים, קמים שם בשעה 2 לפנות בוקר, בשבת, לילות חורף ארוכים, כולם באים שם ויושבים שם עם טובי הפייטנים, והיה בית הכנסת מלא מפה לפה. אנשים קמו מיטה חמה לשם, יושבים שם על כוס תה שמחלקים להם, יושבים עם הבקשות, שעות, עד תפילת שחרית בשעה 7. יושבים, והיה גם מגיע כל פעם איזה רב שנותן דרשה קצת לעורר את הרבים, לזכות הרבים, אבל הבקשות האלה זה היה משהו עצום, משהו התעלות שאין כדוגמתה. אחר כך המשיכו את זה גם כן במוסיוף, עשו להם גם כן חיקוי לדבר הזה. שנים על שנים זה היה. זה היה ממש מעין עולם הבא. הניגונים האלה וההמשכים שלהם, התעלות. היו אנשים מגיעים באותם רגעים להתעלות עצומה מאוד, אותם שהראו את הכוונות של המילים, של אפילו של השירים, שחיברו אותם רבני ארם צובה. חלק גדול זה היה משהו עצום מאוד. אני עוד הכרתי את חכם שאול עבוד, שהוא היה אחד מהפייטנים ומרכזים את כל הבקשות, הוא התפיס את ספר הבקשות. פעם פעמיים. אני זוכר את כל מה שהיה, הוא היה מתפלל באהבת חיים יחד איתנו. היה, זה אי אפשר לדבר, אני לא יודע איך אני יכול להתחיל לדבר על הנושא של הבקשות. זה למדות צריך על זה, שעתיים שיחה רק על הנושא הזה. וגם כן על התוצאות, הרבה אנשים דרך בקשות נושעו. היו בייסורים, שבצרות נוראות היו קמים לבקשות, יושבים שם בקדושה ובטהרה, לבקשות, שבת, שבת, אחרי שבת, תוך כמה שבועות, כל הדברים שהם הסתדרו. למה? כבר אמר הרב של פלא יועץ, הוא כותב בספרי אורות אלים, שיש קבלה בידינו, שכששערי תפילה ננעלו, שערי ניגון נפתחים. לא ייתכן ששערי תפילה ושערי ניגון שניהם יהיו סגורים. כשאחד סגור השני פתוח. לפעמים גם שניהם פתוחים, אבל ששניהם יהיו סגורים זה לא ייתכן. ואפשר להציל הרבה ניגון, אפשר לעשות הרבה דברים. למה אדם נקשר בנפש של הניגון ומגיע לעולמות גבוהים מאוד, יש למעלה עולמות שלמים שנקראים אחד הנגינה. וחיות הנגינה למעלה הם במקום כל כך גבוה, שכשהאדם נכנס אליהם יכול לפעול שם דברים וישועות עצומות. על זה נאמר כי בשמחה תצאו.
זה שמחה של הבוחר בשירי זמרה, שתבח שמו. אז על ידי הבוחר בשירי זמרה, הקדוש ברוך הוא מחפש השירי זמרה לא בגלל שהוא נהנה לשמוע את הניגונים, את הילל ילל או את הלילה אילי. ההקדש, כיוון שאדם יודע שירי זמרה, הבן אדם מתעלה, את ההתעלות הזאת רוצה הקדוש ברוך הוא. באותם רגעים אדם של, ניגון, אדם מתפנה ויוצא, מתנתק מהעולם הזה, כל אחד לפי דרגתו. וזה מה שקדוש ברוך הוא מחפש, שאדם יעלה את הרוח מעל החומר, וזה אחד הדרכים. אפילו הנביאים לא יכולים להגיע לנבואה, אלמלא שיקחו להם קודם כל ניגון. קחו לי מנגן, והיה כמנגן המנגן, ותהיה רוח השם, כך אמר אלישע הנביא. דוד המלך, כל מה שהגיע זה הגיע בזכות כך שהיה ודוד מנגן בכינור. הוא היה מתעלה עד שהיה לוקח את הכינור ביד והיה למקום נכנס לעולמות של עולמות מעלה של עורכה לנגינה, ומשם הוא ממשיך את הרוח הקודש ואומר לדוד מזמור או מזמור לדוד. ככה אומר ומתחיל. כל מקום שכתוב לדוד מזמור או מזמור לדוד, הכוונה שהשכינה ישבה ואמרה איתו מילה מילה את הדברים האלה. גם בפרקים אחרים שלא כתוב את המילים האלה, השכינה הייתה שמה. אבל הם כבר נאמרו מתוך שכינה שהייתה שורה עליו לפני כן. אז אמר את התהילים האחרים. אבל בדוד מזמור ומזמור לדוד זה היה כשהשכינה עוד לא הייתה עליו ורצה להביא אותה. אז אם היא קדמה, אז כתוב לדוד מזמור. אם הוא הקדים כדי למשוך אותה, כתוב מזמור לדוד. פעם כך, פעם כך. ויש מחלוקת בין הזוהר לבין הגמרא. מתי זה מזמור לדוד, או דוד מזמור, איזה מהם דוד היה מביא את השכינה אליו, איזה השכינה הייתה באה מצידה לשלוט עליו כדי שיאמר את זה. על כל פנים לא משנה, הדברים האלה כשאדם בשעת ניגון של קודש, ולכן כשאדם שומע ניגונים של טומאה, ברמינן, זה יכול להיכנס לו כמו ערס לכל החיים, אדם אחר כך יעסוק בתורה, יעסוק בכל, פתאום הניגון הטמא הזה יכול פתאום לעקור אותו מהרבה דברים של קודש. כמה אדם צריך להיזהר מניגונים של גויים, מניגונים של טומאה, מניגונים של, שירים של, לעגה של עננים וכל מיני מילים של ברמינן, של דופי, של תאוות, מגונות, להיזהר מהם. ויש עניין, לוקחים את המנגינות האלה למילים של קודש, יש בזה עניין גדול מאוד. אדרבה, כמו שמוציאים את בלעום מפיו, שלוקחים את ה... ניגון, שהיו איזה מילים מגועלים מאוד, ושמים איזה מילים של קודש. כי הניגון, כל ניגון יש לו עולם למעלה, ואם זה מעולם של טומאה בר מינן, זה משרה טומאה בעולם. רחמנא ליצלן, הרבה הרבה בני תורה ובנות, מקומות חרדיים, בסוף נתקררו לגמרי מהתורה כולה בגלל ניגונים, ששמעו ניגונים של שירים שלא קשרים. אדם צריך לדעת שכמו שאסור לשמוע מילים של בר מינן שנבלו את הפה ודברים מסוג זה, שזה גם גדול הנפש, המנגינות של השירים של המילים האלה ברחמנא ליצלן זה חרב, חרב לנשמה. רחמנא ליצלן, כמה אדם צריך להיזהר מזה. כן, נגיד זה, כשאדם שומע מנגינות של שירי קודש, זה יכול להשפיע עליו רוח טהרה. תלוי כמובן מי הזמר, אם הזמר הוא טמא, אם זה זמר מאלה הדתיים, הזמרים האלה, שם רשעים מרכב, שהולכים להרקיד אנשים ונשים ביחד, שהולכים לתת הופעות מעורבות כדי שישמעו אותם בשביל בצע כסף. לא על אלה, אלה מהם לא יצא קדושה בשירים קודש שהם שרים. אבל כשיש זמרים, ידי שמיים, ששרים באמת בצורה של קודש, אז השפעה של המנגינות האלה והשירים האלה לנשמה היא גדולה מאוד מאוד. לכן היה מאוד מאוד מקפיד על זה, שיגדלו על זה, שיגדלו על המקמת, על הדברים האלה, להקים דור ישרים מבורך, שידעו לנגן אותם בבית הכנסת, ולדע הדברים האלה למשוך שפע שטהרה וקדושה על השומעים. הוא היה מאוד מקפיד על שניים מקרב אחד תרגום, שאנשים יגידו אותו ביום שישי דווקא, מה שיותר מוקדם. כמו כבר דיברתי אני על זה בשיעורים שלי שם של הקבלה והמיסטיקה, על מה זה שני מקרא ואחד תרגום, שזה משולש. שני מקרא ואחד תרגום זה החוד למטה של המשולש. הסברתי את הסודות האלה, אלה סודות עצומים מאוד. רק שאדם ידע שזה גם דבר שיכול לבטל מהבן אדם כשפים. אדם שיש לו חרדות, אדם שיש לו מצבים של
בעיות נפשיות שהוא לא מבין אותם, יקפיד על שניים ויקרא לך תרגום. זה יכול להציל אותו מהם. דבר מיוחד היה לחמציון ברכה, שאת זה לא שמענו אצל אחרים אף פעם. הוא היה רגיל ללכת בסביבות ירושלים או בית שמש למקומות שוממים. הוא עולה על הר שמם, עולה על מקום איזה גבעה שוממת בסביבות ירושלים, יושב שם עם ספרי קבלה, לומד שם יום יום, שעה, שעתיים, שלוש, יושב מעיין בזה. כל מקום שהוא היה שם, אחרי תקופה קצרה של כמה חודשים, נבנתה שם שכונה של יהודים, שהחל לגדול מהם שומרי תורה ומצוות גם כן. כל השכונות החדשות של בית שמש, כל רמת בית שמש וכל א' וב', הוא היה, כשהם היו שומעים, הוא הולך שם, יושב שם, עומד בתורה, אני מריח פה ריח של תורה. ובאמת שם יש יושבים כעת, אלפי משפחות של דתיים, שם בנו להם את המקום שלהם. ארץ ישראל התרחבה באוכלוסין. וככה גם כן בסביבות ירושלים היה. זה היה דבר מיוחד שידע איך לעשות את זה. פעם אחת הוא הגיע לגילו, והתחיל ללמוד שם. שכונת גילו הייתה קיימת. הלך ישב בקצה של גילו, בקצה שמול בג'אלה, ישב שם ללמוד והלך. כל יום למד קצת במרחק של עוד כמה מטרים על הגבול של גילו. ככה למד משך שבועיים שלוש וחזר הביתה. אחרי זמן קצר התחילו יריות מבג'אלה, בלילות ובימים היה איזה מצב של סכנה, של יריות. ברוך השם, שום דבר לא קרה. בקושי זה היה מגרד את הקירות של הבתים, ולא קרה, אף יהודי לא נפגע מזה. אז הבינו למפריע שהוא הלך שם ללמוד כדי להציל שכשמה, כשיזרקו את הכדורים, שלא יפגע באף יהודי. קדושת הברית, הוא היה מקפיד בזה, מזהיר מזה כבר שילדים קטנים כבר ילמדו לא להוריד את הידיים שלהם מהטבור למטה, שלא יכניסו את הידיים לכיסים, שלא יחשבו בכלל על להוריד ידיים חלק, את הידיים לחלק התחתון של הגוף. היה מקפיד על זה מאוד מאוד, כמו רבנו הקדוש, שזה היה הגדלות שלו, שאחד דברים שנקרא קדוש בגלל שלהוריד את ידו מטבורו למטה. הוא היה משדל להשפיע על אנשים שגם כן בעצמו היה נזהר בזה מאוד ולהקפיד שכמה שאנשים לא יורידו את הידיים יותר למטה, ככה יותר יש שפע של קדושה בעם ישראל. ב-17 השנים האחרונות שלו הוא סבל ייסורים נוראים. וכמה פעמים הציעו לו הרופאים ניתוח כדי שיתרפא והוא לא רצה. אמר הוא מוכן לקבל את הייסורים האלה כדי שהשכינה לא תסבור אותם. זה יכפר על הדור, על העוונות של פגם הברית שחוטאים. הדור הזה הפרוץ, השכינה סובלת מזה מאוד, כדי להקל מהסבל שלה הוא לוקח את הסבל הזה עליו. 17 שנים הוא סבל ייסורים נוראים. פעם בא אליו מהרם אחד שבוכה שהוא סובל ייסורים נוראים, אמר לו, אתה יודע איזה מכבסה יש למעלה לנשמה? כמה ייסורים פה זה מתנה בשבילך כדי שלא תסבול מהכבסה למעלה, על כל מה שעשית, תודה להשם על הייסורים. פעם אחת, בגלל היסורים הגדולים שלו, הוא איבד את ההכרה לכמה ימים. כשהוא פתח את העיניים, אחרי שחזר להכרה, מה היה השאלה של הראשונה? האם המשיח הגיע? הוא היה מנותק כמה ימים, הוא לא יודע מה קרה. זו השאלה הראשונה שעניינה אותו. האם המשיח הגיע? פעם אחת, קבוצה של נערים עבריינים, אלימים, פתחו, שכרו דירה בשכונה של נחלאות, איפשהו היה גר, ואנשים פחדו להתקרב אליהם. אלה יהודים בתור עבריינים שלא פוחדים מבני אדם, עושים מה שרוצים וגם כן עושים כל מיני חטאים שם בחדר. כששמע איזה חמציון, לא פחד מהם, קם והלך, הם כולם היו בחדר, נכנס, פתח את הדלת. פתאום נוחת להם באמצע החדר. והתחיל להגיד להם מוסר, על פגם הברית, ועל פגם העיניים, ועל ההתנהגות שלהם, שהם גורמים צער לשכינה ולמשיח, ומצערים את הקדוש ברוך הוא בהתנהגות שלהם. והתחיל לתת להם מוסר ככה, בקול גדול, בקול גבוה. נתן להם מוסר, הכניס להם באבי אביהם. הבחורים ברגע שעוד שמעו אותו, חשבו לקחת אותו, לקופף אותו לשתיים, ולהוריד אותו בשני חלקים מהדלת החוצה, וגם לא חלק אחד, להעיף אותו. אבל פתאום בא להם פחד, הם ישבו כמו גורים ככה חלשים,
שמעו כל מילה שלו בלי שיכולו להזיז את הגוף שלהם בכלל להתנענע. כשהוא סיים והלך, חלק מהם, הדברים חדרו לתוך הגוף שלהם, לתוך הנפש שלהם, וקמו על המקום ופרשו מקובל, החברה התפרקה, וחלק מהם חזרו בתשובה. היה ניצול שואה אחד, שמה שהוא היה בשואה גרם לו לכפור. הוא הלך לקיבוץ חילוני, ושם הפך להיות כופר למהדרין. פעם אחת הגיע לירושלים וקרובי משפחה שלו, שהם היו חרדים. והוא בשלו, הוא יושב איתם, מתחיל להתווכח איתכם, איתם, מה אתם, מה אתם, הנה בשואה, מה היה, מה היה, איפה הוא היה בורא עולם, איפה היה זה, איפה היה זה. אמרו, תשמע, אתה יודעת איפה היה בורא עולם, אנחנו לא יודעים לענות לך. בואי תאמר לך חכם ציון ברכה. אני אבוא, מה הוא יכול להגיד לי? בוא. באו לשם חכם ציון האלה באמצע השיעור. הם נכנסו, חכם ציון רק ראה אותו, על המקום, אמר, תביאו לי מסכת גיהינם, בראשית חוכמה יש מסכת גיהינם. התחיל לקרוא מה קורה למעלה, והתחיל להסביר מה קרה ולמה בשואה אנשים סבלו, למרות שהם היו אנשים קדושים, איך הם הלכו, איפה היה בורא עולם, לבד, בלי שידע שהאדם הזה מי הוא מה הוא, כביכול לא ידע כלום, הכל היום בהשגחה, ברוח הקודש רק ידע. אחרי שישב שעתיים והסביר את הכל, הוא התחיל לבכות כמו ילד קטן, קיבל עליו תשובה שלמה. ויותר לא חזר לקיבוץ. רק לקחת את החפצים שלו משם וברח. הגיע לירושלים, והיה יושב בתי כנסיות ואומר תהילים בדמעות על כל מה שהוא עשה. הוא נפטר בסוף בתוך בית הכנסת, בתוך כדי אגרת תהילים בית הכנסת, האדם הזה, הבעל תשובה הזה, נפטר שם. פעם אחת, הוא היה חכם ציון, כשהיה עייף, היה גם לא מרגיש טוב, כדי שיהיה לו אוויר טוב, היו לוקחים אותו ליד הישיבה שלו לגן סקר. לגן סקר שם על הדשא, הוא היה שוכב, תוך כדי שכיבה על הצד, הם לומדים איתו, התלמידים יושבים, והוא שואלים שאלות, והוא עונה להם, וככה יושבים ולומדים, באוויר. יום אחד איך שהם יושבים ככה, הגיע אחד עם כלב גדול שנקרא אמסטף, שזה מסוכן. כשהוא היה דתיים יושבים שם, מה עשה? הלך, יתיר את הכלב מהחגורה שביד שלו, נתן לו ללכת לבד. והכלב הלך ישר אליהם, אלה רואים את הכלב הזה מגיע מולם, והחכם שוכב על הרצפה, גם אפשר לקום כעת לברוח, מה יעשו, כלב כזה מגיע אליהם. עמדו כולם אחרי חכם ציון, אמרו חכם ציון, הזכות שלו גדולה, בוודאי, לא יקרה כלום. עמדו אחרי חכם ציון כולם. הכלב הגיע לחכם ציון, חכם ציון רק פתח את העיניים, מסתכל עליו, הכלב מת. הוא התחיל לצחוק על פנים את הכלב שלי. גמרנו. זה מה שהיה. יום אחד, הגיע חרדי אחד לישיבה שלו, רק ראה אותו, התחיל להסתכל, להסתכל, להסתכל. אנשים אומרים שהוא מסתכל עליו בלי להזיז את העיניים שלו. אמרו, תגיד, מה אתה רוצה מהחכם הזה? אמר, בעיניים הזה הציל אותנו מהג'ונגל. חכם ציון שמע, אתם יודעים, דברים בטלים, דברים בטלים, תמשיכו. תמשיכו ללמוד. אבל אלה ראו שחכם ציון דוחה ככה, הבינו שיש כאן דברים בגו. אמרו, מה קרה? הוא אומר, הוא היה בחור צעיר. הוא היה בג'ונגל של המזרח הרחוק, עם עוד הרבה יהודים. הלכו שם, מקום מלא חיות רעות, הם טעו בדרך. לא מצאו דבר לחזרה, והם היו שם, ויש סכנה שכל מיני חיות שהם יטרפו אותם, ולא ידעו מה לעשות. ופתאום ראינו, תראינו את הצדיק הזה אומר. הזקן הזה, פתאום ראינו אותו עומד מולנו, אמר לנו, אם תקבלו לכם לחזור בתשובה, אני יציל אתכם מפה. זה התנאי. כולנו הסכמנו. קיבלנו על עצמנו לחזור בתשובה, והוא בא, לקח אותנו, ושמר עלינו, והנחה אותנו, הוציא אותנו מהג'ונגל החוצה. עכשיו אני רואה אותו, אני בטוח שזה הוא. כמובן שאת נפשו הוא שלח, הוא לא היה מעולם, לא היה שם ולא הלך להציל אותם בגופו. אבל כשהוא ראה את מצבם שם, שלח את נפשו, היא באה לדמותו והצילה אותם. חכם ציון, בערב סוכות, בבית הכנסת, עם תפילין, באמצע התפילה, אמר שמע ישראל, והלך לסוכת דוד, בעולם הבא, לשבת שמה עם האושפיזין, וליהנות יחד איתם מזיו השכינה.
יהיה רצון שזכותו יעמוד ויגן לנו, ונזכה גם אנחנו לאותם הרהורי תשובה שהיה מכניס לכל האנשים, ונזכה להגיע לתשובה שלמה ואמיתית ולהיות במשיח צדקנו. בזה מסתיימת הסדרה שלנו של צדיקים שהכרתי. 21 שיעורים נעשו בנידון כמניין שם אהיה. אנחנו צריכים לקחת את המוסר השכל מכל גדולי עולם אלה שהכרתי אותם, וכמו כל האנשים בעולם הם נולדו וחיו ועברו חיים קשים ומשברים קשים. כולם היו מלאים צרות פרטיים, הם עזרו לכל העולם, אבל להם באופן פרטי היו צרות צרורות שקיבלו אותם משמיים, או על גלגולים קודמים שלהם, או על תיקון השכינה וכלל עם ישראל. ואנחנו מוצאים כבר בגמרא את הבת קול שהיה יוצאת ואומרת, כל העולם כולו ניזון בגלל בשביל חנינה בני, וחנינה בני די לו בקו חרובים מערב שבת לערב שבת. מה פירוש די לו? מי קבע שדי לו? עוני כבד, הגמרא מספרת, שהייתה לו שמה. אבל מה? והיה צריך לתקן את הגלגולים הקודמים שלו. אז נכון שבשביל גדלותו וקדושתו ומעשיו כל העולם ניזון, הוא עצמו היה בסבל. ככה היו גם כן כל אלה הצדיקים שהזכרתי, ימיהם לא היו קלים, הם עבדו את השם לא מתוך כל טוב, אלא מתוך צער, מתוך איסורים. גם רבי ציון ברכה עליו השלום, זכותו יגן עלינו, פעם או פעמיים דיבר איתי על כך, על אחד מבני משפחתו שלא היו לו ילדים, וכמה שהתפללו, ביקש שהתפללו עליהם, עליו. הוא עצמו, כשיכל להמציא ישועות ומזור לכל העולם, אבל אין נביא בעירו, אמרו רבותינו, ואין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים, ולא יכל לעזור לבני משפחתו, רק לאחרים. ככה זה. כל גדולי ישראל היו כאלה. גם הסבא שלי, שלכל העולם עמד ועמד וטיפל וריפא בהם, אשתו הייתה כל שני וחמישי סובלת מהתקף לב, והיה צריך כל פעם להתפלל מחדש, רק שההתקף יעבור. וכן איסורים אחרים שהיו לו בכל מיני דברים אחרים, משפחתיים וכלכליים, את הכל הוא קיבל באהבה, ולמרות הכל, הגיע לאן שהגיע, גם הוא, גם האחרים, ויוסף וולטוך עליו השלום. רוב ימיו, כמעט כל ימיו, אשתו הייתה בבית חולים, כמעט והיה חיי פרישות, בקדושה ובטהרה נפלאים. זה היה ניסיון כפול פי מאה, לחיות כל הדברים הגדולים האלה, כאשר הוא לא זכה לילדים, ואשתו לא נמצאת בביתו אמו. וצריך היה כל פעם ללכת לבקר אותה בבית חולים, לשמור את ה... אמונים שלה לאישה שכמעט ולא ידע איך להיות אמא בבית אחד. עם כל הצער, עם כל הסבל, הם עבדו את השם מתוך אהבה, מתוך מסירות נפש. אנחנו צריכים לדעת שהעולם הזה, כמו שאמרתי, לכולנו יש ניסיונות, גם לגדולים האלה היו ניסיונות, גם משה רבנו התנסה בניסיונות. אברהם אבינו נתנסה בעשר ניסיונות, משה רבנו נתנסה בכמה ניסיונות, אבותינו יצאו ממצרים נתנסו בעשר ניסיונות, כי לבעבור נסות אתכם באלוהים, נסות זה מלשון נס, להרמה, להרמת האדם נקרא בשם נס, הרים ניסי, כמו שאומר הפסוק, אבל מצד שני גם נס זה ניסיון. הניסיון גורם להתנסות, להעלות את הנס. כל ניסיון של אברהם העלה אותו דרגה יותר גבוהה. כולנו בניסיונות, והניסיונות קשים. אין אחד מאיתנו שלא מתנסה או בממון, או בבריאות, או במשפחה, או בדברים אחרים. הניסיונות קשים, ועלינו לדעת איך לעמוד בהם, איך לדעת באותם רגעים קשים, שהבורא עולם הוא אלוהים אמת, ולא באותם רגעים להגיד איפה אתה, איפה מה עשינו, כמה התפללנו, כמה ביקשנו, אנחנו לא יודעים התפילות שלנו לאן מגיעים, אנחנו לא יודעים למה התפילות שלנו לא מתקבלים לפעמים, אנחנו לא מבינים מה אנחנו, מי אנחנו, מה היינו בגלגולים קודמים, מה באנו לתקן,
מה מחכה לנו, כמה מיתקנו בתפילה, שעד מה שאנחנו סובלים זה רק אחד מתוך אלף אלפים ורבר ורבות, מה שהיינו צריכים לסבול בלי זה, או על חשבון הסבל בעולם הזה, או על חשבון התיקונים של הסבל בעולם הבא. באנו לכאן כדי לתקן. שבוע שעבר הגיע אליי בחור, ירא שמיים, אבל נולד במשפחה לא של ירא שמיים, מצד עצמו הוא הכיר את האמת, אבל הוא סובל מאוד. הוא לא יכול להיות בחברת בני אדם, הוא לא יכול להיות בחברת גברים. יש לו סטייה חזקה לכיוון של הגברים. הוא סובל מזה, הוא מתייסר על זה. הייתה תקופה אפילו שהוא נפל בחטא החמור הזה. והוא כולו בבכי, צועק, תציל אותי, תושיע אותי. למה אני כזה? אני לא רוצה להיות כזה, אני רוצה להיות כאחד האדם. בא אליי, בכה אליי. ישבתי והתעניינתי על ידי דרכים שבידי, לדעת מדוע הוא כזה. והתברר לי שבגלגול שעבר הוא היה שכזה, מצד תאוות שלו. הוא הרס כמה ילדי ישראל בשביל התאוות המגונות שלו. הוא בא לעולם כעת לתקן. הוא נולד עם התאוות שהוא יצר אותם לעצמו בגלגול שעבר. זה לא סתם עונש שהוא קיבל אותם בחינם. אין אמונה ואין עוול צדיק וישר, הוא שום דבר לא נעשה בחינם. הוא סובל סבל אכזרי כעת. הוא צועק להשם, תציל אותי מזה. הוא לא יכול להיכנס לבית כנסת. הוא לא יכול ללכת חס ושלום למקוואות, אפילו להרהר על כיוון ללכת למקוואות. הוא לא יכול להיות בחברת בני אדם, גברים. הוא משתגע. התאווה שלו גוברת לו למעלה משכלו. הוא יושב מתנזר ובוכה וצועק. אנא השם הושיע נא. אמרתי לו, זו מידה כנגד מידה. כמו שהוא גרם לאחרים לסבור, כמו שהוא הרס חיי משפחות של אחרים, חיי של ילדים קטנים ותמימים בגלגול הקודם, כעת הוא צריך לשלם על הכל, בסבל אכזרי, בידיעת האמת, בידיעה שהדברים האלה חמורים, ושהוא כמו כל בני אדם צריך לקחת את עצמו לידיים, לא להגיד, נולדתי כזה, זה טבע שלי. אין, התורה לא משתנית מאדם לאדם, פשוט מאוד, הוא נולד עם טבע כזה, מה שהוא יצר לעצמו בגלגול קודם, והוא כמה שקשה לו זה ככה, התיקון שלו, הסבל הזה האכזרי, שהוא עומד בו וצריך לטפס על קירות. אמרתי לו, ואתה חושב שאדם שנורמלי שצריך נשים, כשאין לו אישה, כשהוא גרוש, כבר היה כמה שנים עם אישה, ופתאום אין לו אישה, והוא יושב ומשתגע על הקירות, מטפס כדי למצוא אישה, הסבל שלו פחות משלך, אתה חושב? הוא לא משתגע ובוכה וצועק להשם, לא יכול. אני מכיר אנשים שלא יכולים ללכת לעלות על מיטה לישון, בגלל שאין להם אישה והם מפחדים להתקרב למיטה שלא יחס ושלום יתגרו בתאוותיהם. אין להם ברירה, ישנים על כיסאות, ישנים על קרקע, שינה חפוזה גם כן, כדי חס ושלום לא לפגום בעצמם אחרי שהתרגלו לחיי אישות. הם גם כאלה שנים על התאוות של הגלגול הקודם שלהם, שהיו פרוצים בדברים שכאלה, כעת מידה כנגד מידה, גזרו להם משמיים את הסבל הזה. אחרים בסבל אחר, כולם משלמים, באנו לפה בשביל לתקן את מעשינו בגלגול הקודם. אשרי מי שזוכה לתקן את זה דרך תיקונים, דרך כל מיני דברים שכאלה, של תשובה ומעשים שהתעוררו לו. אבל מי שלא יכול, מי שלא יכול, משלמי לו משמיים שעתית על כמו שהרבותינו שלנו במצרים. שם עוד לפני מתן תורה עוד לא היה מקום לתשובה, שילמו את זה בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, בעבודת פרך. גם האדם בא לפה כעת לשלם את זה בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, בא לשלם את מה שהוא גרם. בגלגולים קודמים, אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. הוא בזה אפילו צדיק גדול, שיכול להשפיע שפע של רחמים בכל העולם לעצמו, לעצמו.
כל העולם ניזון בשביל חנינה בני, וחנינה בני די לו בקו חרובים, הוא בעצמו חי בחיים קשים. כולנו נדע את זה, הנה לא ישמו ועבדו את הקדוש ברוך הוא מתוך הרחבת הלב, לא עבדו את הקדוש ברוך הוא מתוך סיר הבשר, להפך הוא הנכון. הם ישבו בסבל אכזרי על חייהם וחיי משפחתם ובריאותם, ועבדו את השם מתוך אמונה שאל אמונה הוא, ושזו הדרך להידבק בו כמה שיותר ויותר. כבר אמר בנסירה, כי הזהב באש ייבחן וידידי אל בקור העוני. כל גדולי ישראל ככה היו. כל אלה שהכרתי היה להם סבל אישי קשה. לא היה אחד ביניהם שישב בצורה של שלווה ושקט. אנחנו קוראים אצל יעקב אבינו בחיר שבאבות, ביקש יעקב לשב בשלווה, מיד קפץ עליו הגוזו של יוסף. אמר הקדוש ברוך הוא, כך אומר רש"י, אמר הקדוש ברוך הוא לא דיים הצדיקים אשר מחכה להם בעולם הבא, אלא שרוצים גם בעולם הזה, מיד קפץ עליו הגוזו של יוסף. מדוע היה צריך לתקן תחת של אדם הראשון, שהוא היה גלגול נשמתו. אין מה לעשות, אנחנו צריכים רק תפילה ורק תחנונים, ולדעת שכל ידי חלק מהניסיונות שלנו כדי לשמור על עצמנו ולהישמר, וללכת בדרכי גדולים אלה שהזכרתי, איך הם יכלו להתעלות ולהידבק בבורא עולם עד דרגות שכמו שאומר רבותינו, צדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. כולנו צריכים לזכור שנשמתנו היא נשמת חלק אלוה ממעל. והנשמה שלנו היא מכוונת אותנו גם כן לדרך נכונה, ונשמת שדי תבינם, אומר הכתוב. אלא מה שהיצר הרע לא נותן לנו לשמוע את הנשמה, הוא מתחיל להשמיע לנו כל מיני זמירות אחרות, כדי לבלבל אותנו. ואנחנו צריכים לדעת שכמה שנתחזק ונזכור את דרכיהם של גדולי ישראל אלה ונתחזק עליכם בדרכיהם, אז נעבור את תחנת המעבר הזאת ונגיע לשלום, אל המקום הנכון, אל היעד הבטוח והסופי שלנו. אני רוצה גם כן לומר לקהל שכמו שהזכרתי, כמעט כל גדולי ישראל אלה היו עושים כסף בשביל משפחות עניות. גם סבא שלי היה כזה. עמוד החסד היה חלק מהחיים שלהם. עמוד התורה, עמוד התפילה ועמוד החסד. על שלושתם, אלה שלושה עמודים שעליהם עומד העולם, כמו שאומר שמעון הצדיק. על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל מילות חסדים. העבודה זו תפילה בימינו, בזמנם העבודה היא עבודת את המקדש שזה הקורבנות, היום התפילה היא חלף, חלק, חלק, חלף הקורבנות, אז איזה תורה ועבודה וגמילות חסדים, על שלושת אלה העולם עומד, הם עבדו ודאגו לכך וביזו את עצמם בשביל להשיג בכל מיני צורות כספים למען אותם עניים, אותם מסכנים, לעזור להם. כי השכינה היא נקראת ענייה, נקראת דלה. כשאדם עוזר לעניים, הוא גורם לכך שהשכינה גם כן תקבל את העזרה למעלה. וכבר אנחנו צמד לדבר אחד, מצדקה אדם לא נהיה עני. כך אמרו רבותינו. בסופו של דבר אדם שמשלם את זה, הוא מקבל איזה אקסטרה ממה שנגזר לו בראש שנה או בכיפור. מצד אחד על פרנסתו, ומצד שני, זה פעמים יורד לו מכספו פרטי, במקום שיקחו את זה הרפאים והרפואות והגראז'ים וכדומה, הוא ניצול מכל זה על ידי הצדקה שהוא נותן. אין צדקה שהולכת לחינם. ואנחנו רואים שגם תנאים ואמוראים היו עוסקים במצוות הצדקה, לקחת כדי לתת לעניים ונזקקים, ובפרט מי שנותן את תציית כותב לעמלי תורה, שהוא משלב פה גם תורה, שקיום התורה יחד עם המצווה של גמילות חסדים, את שניהם ביחד, מחזיק שני עמודים ביחד. אני כבר הזכרתי לכם בצדיקים 13, שהסבא שלי שכיוון אותי לכיוון הזה מילדות, כבר מגיל 8-9, היה נותן לי את המעטפות ללכת מבית לבית ולחלק אותם,
ואחר כך מגיל 12 שכבר גדלתי מביתו, לפתוח בשתיים בלילה את הדלתות לכל מיני עניים, כדי לתת להם את הצדקות לאותם, מתן בסתר לאותם שהם היו יכולים ביום לבוא, ביום היו נראים כמו שהם נותנים, אף אחד לא יודע שהם מקבלים. אני עד היום ממשיך את הדבר הזה של הסבא שלי, ומי שרוצה לעזור תבוא על הברכה, אני נותן כספים לעניים, בפרט לאותם רובם של העניים שאני נותן להם, זה עניים שאם אני לא אתן להם, אין להם מאן לקבל, אין להם מאיפה. חלק מהם עובדים חלקית ולא מספיק להם, חלק לא מסוגלים לעבוד, חלק עוסקים בתורה כל הזמן, מוסרים את חיים על התורה, כולם בעלי משפחות. פנו אליי כעת בקשר לבן ישיבה, בחור שסובל מצליאק ולכן הוא חלש מאוד, בחור בן 19 היום, שיושב בישיבה ולומד תורה. קיבלתי על עצמי את הפרויקט הזה גם כן להשיג לו כעת את הענפים שהוא זקוק להם לשיניים. וזה מחוץ לכל אותם שאני באמת לוקח אותם לידיים. יש ביניהם שאם אני לא אתן להם, אז הם חיים איכשהו בדוחק כבד מאוד מכל מיני מקומות אחרים. יש כאלה שממש אין להם פה כלום, צריך לעזור להם. לכן אני מבקש, מי שרוצה לעזור דרכי, אז תבוא עליו ברכה. המספר טלפון שלי זה 052-314-5665, וכל מי שעוזר יעזור לו מן השמיים. מצב של העניים האלה דוחק, ובזכות זה נזכה לגאולה אמיתית, כמו שכתוב, ציון במשפט יפדה ושביה בצדקה. אני אומנם מסיים את הסדרה הזאת, כבר אמרתי לכם שבעזרת השם אמשיך בסדרת צדיקים מדורות קודמים לפי או גדולי ישראל שאני מזכיר אותם תמיד כמו רבנו ארי והרשש, או גדולי ישראל שזמן פטירתם יהיה באותו שבוע שאני אדבר, אז נראה מי הם ולפי הם נזכיר אותם. אבל גם השתלשלות התורה שאני אתחיל כעת, החל מהשיעור הבא, התחיל לעניין אתכם מאוד, בגלל שעד כאן דיברתי בסדר מסגרת, איך מסגרת התורה עד חתימת התלמוד. עכשיו אני צריך להיכנס לתקופת הגאונים, גם כן זה יהיה בקצרה, אחר כך כשאני אגיע לתקופת הרבנים, אני צריך להסביר בכל דור ודור מי היו הרבנים, וקצת גם כן מחייהם, ממעשיות שלהם, כדי לדעת מי הם גדולי האומה שדרך דרכם התורה המשיכה ונתבע את דרכה עד ימינו אנחנו. מצד שני, אני ממשיך כעת בעזרת השם בלי נדר את הסדרה של יהדות ומיסטיקה שנעצרתי במספר 10, להמשיך מספר 11 וכדומה. שם יש דברים שמאוד יעניינו אתכם, וכבר אני מקווה בשיעור הקרוב לתת את בריאת העולם והאדם מספר 5. שם כבר ייכנס כל העניין של המשך כמו של ט"ו בשבט, עניין של קשר של הכוכבים והמזלות והשפעתם על הבן אדם בצורה יותר נרחבת, ואחרי זה בהמשך של דברים נוספים, איך הם עובדים על האדם ואיך הקשר שלנו, עד שנגיע להבנת כל התרי"ג מצוות, מה להם ולנו, מדוע נצטווינו עליהם בעזרת השם. אני גם אתחיל לתת לכם יותר שיעורים על מהות החגים, וגם שם אני אכנס כבר להבנת דברים מעניינים מאוד, כמו למשל השיעור של ט"ו בשבט האחרון, שקיבלתי על זה הדים טובים מהרבה בני אדם, שהדברים האלה ממש עוררו אותם להבין שהתורה שלנו ארוכה מארץ נידה ורחבה מן הים. יהי רצון שנזכה בעזר השם כולנו לזכות, לשבת ולעסוק בתורה, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאינו כולנו יודעי שמו של הקדוש ברוך הוא ולומדי תורתו נשמע, ונזכה בעזר השם לגאולה אמיתית במהרה בימינו, אמן.